ערב טוב, אני שמח להגיע לראשונה בחיי לעיר נצרת עילית, בעזרת השם בפעם הבאה שאני אהיה פה, אני מקווה שיהיה לעיר הזאת שם קצת יותר יהודי. שמעתי שעובדים על זה פה, ברוך השם. העיר הזאת במדינת היהודים נקראת אחרי הבלוף הכי גדול בהיסטוריה. הבלוף הכי גדול בהיסטוריה זה הנצרות. אז העיר הזאת שאתם גרים בה נקראת אחרי הבלוף הכי גדול בהיסטוריה. השאלה זה לא זאת, השאלה איך זה יהודים בישראל, ממשלה, תושבים, איך הסכימו כזה דבר? מילא אצל הערבים למטה, הבנתי שהם נוצרים, נו, ואיכרו אחרי ההבל ויהבלו. אבל למעלה, איפה שהיהודים, כבר מזמן היו צריכים לשנות את זה. טוב, השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת משה בן תמר, ושיבדלו לחיים ארוכים לרפואת אורלי, בת אסתר, הדסה, שמעון בן זוהרה, אילן בן אסתר, הדסה. אנחנו... אין סוף לתוספות, רבותיי, לצערנו הרב. וגם לעילוי נשמת נטלה בת אסתר, גרגור הירש בן יצחק, יעקב בן שבתא, אסתר בת שמחה, יוסף אסרף, רבי דוד בן מסעודה, רבי דוד בן דניאל. טוב, אנחנו נמצאים לפני, אתמול דיברתי קצת על רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, ל"ג בעומר. היום נדבר קצת יותר על הפרשה שמגיעה, פרשת בחוקותיי. דיברתי גם השבוע על פרשת בהר, על הסוד הזה של השבע פעמים שבע בשנות השמיטה, שזה עולמות, שבע עולמות, הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם, ואנחנו העולם השביעי, בסוף של העולם שלנו זה כבר יהיה שנת יובל כביכול של הגאולה, מה שכתוב ייתקע בשופר גדול, שזה שופר הגאולה. דיברנו על כל זה. היום נדבר קצת על פרשת בחוקותיי. אין פרשה יותר מזעזעת כמו שתי הפרשות האלה, פרשת בחוקותיי ופרשת כי תבוא. בסך הכל בין שתי הפרשות האלה יש 147 קללות קטלניות ביותר. אם אדם היה בא ודורש דרשה, בלי שידעו שהוא מצטט פסוקים מהתורה, אומר מעצמו את הקללות האלה, הקהל היה מרביץ לו מכות. בבית הכנסת היה מרביצים לו מכות. תסתלק מפה, מה אתה לא מתבייש? איך אתה מאחל לנו כאלה קללות? לא סתם בזמן שקוראים את הקללות, אף אחד לא רוצה לעלות לתורה. מפילים את זה על הבעל קורא. אתה כבר במילא קורא, אז אתה תעלה, מסכן הבעל קורא. יש דווקא, שמעתי איזה רב אחד, לא זוכר את שמו, שהוא היה מבקש דווקא לעלות בכללות האלה. כי הוא יכול להזכיר לנו כמה זה חמור. בואו אני אתייחס לכמה מהדברים. זה מסוג הדברים שלא סובל אפילו שנייה דיחוי. ברוך אתה אדוני בן מלך העולם שהכל ידוע. טוב. הפרשה מתחילה, אם בחוקותיי תלכו. אם, לשון תנאי. מה זה אם בחוקותיי תלכו? מה זה אם בחוקותיי תלכו? הפשט הפשוט, מה זה? מה זה אומר? עזוב רש"י, אומר הפשט הפשוט, הבנה. לקיים את החוקים, נכון? ככה זה נשמע. זה לא הפשט. תראו מה זה, תורה אף פעם לא מבינים מילולית. תזכרו את הכלל הזה. כל ספר שאתה קורא, אתה מבין אותו מילולית. חוץ מתורה, תהילים, משנה, נביאים, כל מה שאלוקי, או בנבואה או ברוח הקודש, לא מבינים אותו מילולי. למשל, לא תבשל גדי בחלב אמו.
זה לא הכוונה לקחת את אמא של הגדי, לקחת את החלב שלה, ואת הגדי הזה לשים אותו במחבת ולבשל אותו עם החלב של האמא שלו. זה לא הכוונה. זה בכלל דברים אחרים. אחד, לא לאכול חלב ובשר באופן כללי. שתיים, לא ליהנות מזה, אפילו לא למכור את זה. שלוש, אסור לבשל אפילו בשביל גוי. בא לך גוי עכשיו. טוב, בשבילי תבשל, הנה מחבת שלי. מחבת לא קשרה. תעשה בשבילי, מחבת לך, אני אשלם לך על החומרים. גם אסור. כל פעם יש לו משמעות אחרת. אותו פסוק, שלוש משמעויות שונות. הוא מופיע שלוש פעמים בתורה. זה לעולם אי אפשר היה לדעת בלי תורה שבעל פה. אי אפשר היה לדעת כזה דבר. אותו דבר שכתוב, ויאמר השם אל משה, או וידבר השם אל משה. לכאורה זה נשמע בעברית מודרנית, אותו דבר, מה ההבדל? וידבר השם אל משה, זה לא אותו דבר, וידבר זה יותר בלשון דין, יותר בקשיחות. מה זה ויאמר השם אל משה לאמור? זה לא, אני לא אומר בשבילך, זה עכשיו בשביל כל עם ישראל, לאמור, תעביר את זה הלאה, יש כל מיני ביטויים. קיצור רבותיי, לא מבינים ולא מנסים להבין את התורה מילולית לעולם. והנה כאן כתוב, אם בחוקותיי תלכו, מסבירים המפרשים, אור החיים הביא לזה 42 פירושים, אור החיים הקדוש, שתהיו עמלים בתורה. מאיפה הם יודעים? מאיפה החכמים יודעים שאם בחוקותיי תלכו, הכוונה שתהיו עמלים בתורה? אז משמע זה רק לגברים, מה? זה לא נוגע לנשים. אם בחוקותיי תלכו, זה רק לגברים. ההמשך של הפסוק, ואת מצוותיי תשמרו. אני אמרתי בדרשה שהייתה לנו לפני שבוע בבית שען, מי שאתה זוכר, אמרתי שבשביל להיות יהודי כשר צדיק צריכים ארבעה דברים. תזכרו את זה, זה חשוב מאוד לחיים. אחד, לשמור את כל המצוות שכתובות בתורה, מצוות עשה. שתיים, לא לעשות אף עבירה ממה שכתוב בתורה. כל הלווים, 365 איסורים. שלוש, לתקן את כל המידות. כעס, עצלות, קנאה, גאווה, צרות עין, כל מיני מידות רעות. לא חסר לנו. אם אדם אמיתי, אם הוא אמיתי, הוא ימלא ספר שלם במידות הרעות שלו. ספר שלם, אם הוא אמיתי. רוב האנשים הם לא אמיתיים. הם משקרים גם לעצמם. אני עצבני? אחד אמר לי, כבוד הרב, אני אף פעם לא עצבני. אני רק מתעצבן שמעצבנים אותי. אמרתי לו, איזה מזל, אם לא היית חולה נפש, בבית משוגעים הם צריכים לשים אותך. אם אדם הולך ברחוב, רואה איזה בן אדם הולך, או, צריך להרוג אותו. מה קרה? לא יודע, נדלקתי עליו. הוא אומר, זה משוגע זה, מה? כל אחד מתעצבן שמעצבנים אותו. עשו לו איזה משהו, לקחו לו כסף, תפסו לו את המקום. אז הוא נדלק. מזל שיש איזו סיבה, כן? אז אני עצבני? כן, אתה עצבני. אני עצלן? בטח שאתה עצלן. אני גאוותן? הכי גדול בעולם. אני קנאי? בטח, אתה לא יושן בלילה של האחרים טוב. בטח שאתה קמצן, ובטח שאתה קנאי. הכל. כי ככה זה כמעט כל האנשים לצערנו עליו. זו האמת. והדרך היחידה, היחידה לעקור, אין דרך לעקור, סליחה, אין דרך לעקור, ככה אמר חכם בן ציון אבא שאול, לעקור את המידות הרעות לגמרי, שכבר לא יהיו בך לתמיד, אי אפשר. זה תמיד חוזר. רק מה? כל עוד אתה לומד, אתה מצליח לדכא את המידות הרעות כמעט עד לאפס, ואז לא רואים את זה. וואי, אני זוכר אותו איזה קריזיונר הוא היה. תראה איזה בן אדם נחמד הוא נהיה. כבר לא מעצבנים אותו, כבר לא זה. אבל תן לו עכשיו חודשיים שלוש. חודשיים שלוש. שהוא לא ילמד תורה. תראה איך הוא חוזר להיות קריזיונר. בדיוק כמו שהיה. לפעמים גם יותר גרוע. כל הסיבה שעכשיו הוא חודשיים רגוע, כי הוא עמל בתורה. הפסיק ללמוד תורה, חזר לו הקריזה. מכל דבר קטן, אפילו יותר ממה שהיה. עכשיו שהוא לומד תורה, הוא קם לתפילות, יש לו כוחות הנפש. שבועיים שלושה הוא עכשיו בחופשה מהישיבה, הוא כבר בא למניין של עשר. מה קרה? כל בוקר היית בשש בבוקר בבית כנסת.
שמע, עכשיו זה חופש, נכין קצת. אין כוחות להילחם ביצר הרע. אני אספר לכם מעשה שהיה, תבינו. אני פעם, שאלו אותי לפני, זה היה ממש אחרי שנפלו התאומים. איזה שנה זה היה? 2001? כבר 18 שנה זה היה. עד אז אני נתתי דרשות רק בעברית באמריקה. אבל אחרי שנפלו התאומים, כל הישראלים מניו יורק ברחו מרוב פחד. כי השלטונות היו מחפשים אנשים זרים. היו מחפשים ערבים, על הדרך תפסו גם ישראלים, כן? אז באמת, כיוון שראיתי שירדה כמות העבודה, כי הרבה ישראלים ברחו וכבר פחות באים, אמרתי, מה עכשיו יהיה? פתאום קיבלתי טלפון, אתה מוכן לתת דרשה באנגלית? אמרתי, שמע, דרשה באנגלית, זה לא כמו לדבר בחיי היום-יום. צריך פסוקים, זה דברים מסובכים. אמרתי, אולי זה משמיים. ישב לידי איזה רב צדיק, משמיים זימנו, שהוא היה מוצא שבת, הוא ישב אצלי בבית. אמר לי, תעשה, תעשה, מה יש להפסיד? התחלתי לתת דרשות באנגלית. אז התחלתי באיזה מקום, היו באים 60 איש. זה היה שיעור שבועי שם, שאלו אותי אם אני יכול לבוא בשבוע מסוים. באתי, זה המקום ככה, בערך בגודל של המקום פה, מעלה עד אפס מקום, טוב. דיברתי שם באנגלית, יצא טוב. אמרו לי, אתה יכול לבוא כל שבוע? אמרתי, כן, למה לא? אז באתי כל שבוע, באמת, באמת, היה שיעור מוצלח מאוד, השם עזר. עכשיו, הבעל המקום שם, בעל הארגון, הייתה לו הקפדה לא לאפשר לאסוף צדקה באמצע השיעור. כי היום נכנסים אנשים פתאום באמצע מפריעים לשיעור. אסור להיכנס לאמצע שיעור תורה ולהתחיל לאסוף צדקה. זה מסיח את דעתם של האנשים מהלימוד. חכה או בתחילת השיעור, או בסוף השיעור, תעמוד בכניסה, מי שנכנס שייתן לך. או ביציאה, למה אתה מפריע לשיעור? טוב. בכל אופן, הוא היה מקפיד שלא ייכנסו בשום פנים ואופן בזמן השיעור. מי שרוצה שיעמוד בחוץ. יום אחד, בזמן שאני מדבר, הוא נכנס פתאום, הוא בעצמו. נכנס פה עם רב, קראו לו הרב שטרית מרמות, יש לו כולל שם. זה היה לפני, אני יודע, איזה 15 שנה המעשה הזה, משהו כזה. נכנס יד ביד עם הרב הזה. אני לא הכרתי עד אותו יום את הרב הזה. הוא בא אומר לי, תשמע, זה מקרה חירום, אפילו אני עושה נגד המנהג שלי. הרב פה הגיע, הוא לא דובר אנגלית, הוא כבר פה שבועיים, לא אסף אפילו את הכסף של הכרטיס. יש לו כולל, הכולל בסכנת סגירה. אין ברירה פשוט, אם אני לא הייתי מביא אותו עכשיו, לא יודע מה היה קורה. תתרגם אותו, תסביר להם שיש לו כולל, ועומד לסגר, והוא חייב לאסוף כמה? 20,000 דולר דחוף, תוך כמה ימים, נשאר לו כמה ימים באמריקה. אם לא, הכולל התגדל והתקדש, זהו, הלך עליו. עכשיו, מה שהם לא ידעו, שחצי שעה לפני שהוא הכניס אותו לשיעור, הקדוש ברוך הוא עשה לי סוויץ' בראש, הייתי מדבר על עניין אחד, פתאום התחלתי לדבר על כמה חשוב לתמוך בעמלי תורה, בישיבות, בכוללים, כמה זה חשוב שכל הזמן יהיה תורה וזה. חצי שעה אני מבשל אותם שם את האנשים, כאלה דברים, איך אומרים, יוצאים מן הלב. זה הם לא ידעו. איך שהם כבר כולם ככה באש, פתאום הוא נכנס. אמרתי, רבותיי, יש לנו כאן מקרה חירום, תראו איזה השגחה. אני לא ידעתי שהם יבואו, זו הפתעה גדולה, אבל משמיים, הקדוש ברוך הוא זיכה, שאני אדבר איתכם ויסביר לכם מה זה חשיבות התורה. הוא חייב לאסוף דחוף כסף, אם לא הישיבה תיסגר. מי מוכן לעזור לו? החיים שלי לא עשיתי התרמה בשיעור שלי. זו הפעם הראשונה והאחרונה שהיה ב-24 שנים. לא היה ברירה. היה שם איזה גרוזיני, והגרוזינים זה האנשים הכי נדיבים בעולם. מי שלא מכיר, תזכרו מה אמרתי לכם. אין אצל הגרוזינים ולא היה, וכנראה גם לא יהיה בן אדם קמצן. אין כזה דבר. את הג'קט שלא ייתן לך. העיקר שלא תצא בידיים ריקות.
מזלי, היו שם שני גרוזינים יושבים, והם אנשי עסקים כבדים. ישר אחד מהם צעק, 4,000. אמרתי, טוב, התחיל לא רע. דולר? דולר, זה אמריקה, שם הכל בדולרים שם. אז הוא ראה שאף אחד לא מדבר, אותו אחד. 4,000 בשביל ההורים שלי גם. עוד פעם הוא מסתכל, רואה, אף אחד לא מדבר. נראה לי הוא ריחם עליי, שאני עומד שם, לא יהיה נעים. אומר, 4,000 בשביל אחותי ובשביל בעלה. עכשיו, הגרוזיני שישב לידו, מה, החבר שלי הרביץ 3 פעמים ואני אשתוק? גם הוא אמר, 4,000 בשבילי ובשביל אשתי. היה שם איזה פרסי, אחד דני, אמר 1,000, נהיה כבר 17,000. תוך כמה שניות, 360, 500, טק טק, בדיוק דקה, בדיוק 20,000 דולר, מה שהוא צריך לאסוף. בדקה. הוא בא על דעת 3 שבועות, רץ ברחובות, נותנים לו דולר, 5 דולר. חיסת הכרטיס לא חיסה. דקה, עולה 20,000 דולר. לי אין ספק שאחרי שהם הלכו הביתה, הם לא ישנו כל הלילה מבכי. מה עשיתי? נתתי כל כך הרבה. אבל למה הם נתנו? זה מה שאני מנסה להסביר לכם. בגלל שהתורה מבטל את היצר הרע. מבטל את הקמצנות, מבטל את הגאווה, מבטל את הכעס, אבל כל עוד אתה שקוע ועמל בתורה. רק פרשת, הכל חוזר, אין מה לעשות. ככה זה. כמו מזגן, אתה נכנס מהרחוב הלך, נעים, נחמד, חזרת לרחוב, הכל חוזר. מישהו זוכר שהיית במזגן לפני שעה? נהנה ונהנה מהקור? לא. ככה זה המציאות, ככה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם. כל עוד אתה קשור לתורה שלי, כל עוד תוכל לתפקד כמו שהתורה דורשת. אתה לא קשור, אתה יכול להיות, סליחה על הביטוי, הצ'ח-צ'ח הכי גדול בהיסטוריה. למרות שיש לך כיפה וזקן. אין לך דרך ארץ, אין לך התנהגות, אוכל ברחוב, כל התחינה על הזקן שלך. ככה אתה הולך, וככה אתה מסתובב, וככה אתה צועק, ואתה מקלל, ורב עם אנשים, וחותך אנשים בכביש. למה כל זה? כי אתה לא קשור לתורה. אם היית קשור לתורה, זה היה משנה אותך. וזה בדיוק ההתחלה של הפרשה. אם בחוקותיי תלכו, אתה יודע מה פירוש ללכת בחוקותיי? קודם כל להיות עמל בתורה. עכשיו שתהיה עמל בתורה, אתה תלך בחוקות שלי. אז מה זה ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם? זה פה לשון משולשת. יש כאן לשון משולשת. מה זה כל אחד מהמשפטים פה? ללכת בחוקותיו, לשמור את מצוותיו, מה זה ועשיתם אותם? מה זה הלשון הזו? כל מקום בתורה שכתוב לשמור, שמור וזכור, ישמר לך, הכוונה מצוות, לא תעשה. איסורים. ושמרתם, עשו משמרת למשמרתי. תיזהר מהאיסורים של התורה. תשמרו, הכוונה, לא לאכול חזיר, לא לגנוב, לא לרצוח, לא לשקר, לא, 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 כל הלווים. ועשיתם אותם, זה מצוות עשה. תפילין, נעשות, תלית, כל המצוות האלה. אז חיסה לך, שמעו טוב רבותיי, כיסה לך פה שמירת מצוות, אי עשיית עבירות, ומה עוד? אם בחוקותיי תלכו, תהיה עמל בתורה. מה יוצא מזה? תשנה את ההשקפה הרקובה שלך, תתחיל לפתוח רק בקדוש ברוך הוא. אנחנו היינו שבת בשבתון בהרצליה פיתוח, שאלתי שם את כל האנשים, בכנסת גדול, ענק, יש כאן מישהו שחושב שיש לו אמונה בהשם? לא הבינו מה אני רוצה מהם. מה זאת אומרת? מה, כולנו פה שומרי שבת? שמה אנחנו באים לדרשה ביום שבת? כן? אז מה אתה שואל? אז אני אמרתי, מי כאן חושב שיש לו יותר מאחוז אמונה בבורא עולם? יותר מאחוז אחד. חשבו שהשתגעתי. מה זה אחוז אמונה? מתוך 100? אני אמרתי להם, כן. אז כולם הרימו את היד. אמרתי, אני מוכן להוציא עכשיו את התורה מהארון
ולהישבע שבועה דאורייתא, שאין פה בבית הכנסת הזה בן אדם אחד שיש לו יותר מאחוז אמונה בהשם. מוכן להישבע. מה אתה רוצה מאיתנו? התחלתי לתת להם דוגמאות מהחיים. תאמינו לי שאחרי שעה כולם כבר היו משוכנעים, שעוד נתתי להם, איך אומרים? קצת יותר מדי קרדיט. אתם יודעים מה פירוש המילה אמונה בהשם? מי יכול להגדיר לי מה פירוש אמונה? הרי כולנו יש לנו ידיעה שיש בורא לעולם, נכון? אין פה ספק, רואים עולם מסודר, מוח, אנשים, חמצן, מבינים, יש פה מישהו שברא את הכל. זה פשוט, זה בדקה שתיים אתה מבין. כולנו גם יודעים, לפחות רובנו, שהתורה היא מבורא עולם. אי אפשר לכתוב כזה דבר, זה דברים שאדם לא יכול לכתוב אותם. נבואות, ידיעות על הטבע, הבטחות, מי יכול להבטיח דברים שאף פעם לא יהיו או שתמיד יהיו. זה בלתי אפשרי, רק זה ששולט בעולם. אז גם זה יודעים. אז גם יודעים את זה. גם יודעים שהיה מעמד הר סיני, כי אי אפשר לזייף כזה דבר, לטעון שמשה דיבר לעיני מיליוני אנשים והרימה את כולם. איך אפשר כזה דבר? אפשר לרמות אנשים, להגיד להם, רבותיי, אתם ראיתם שנפתח לכם הים, ראיתם שהיה במצרים דם, ראיתם צפרדעים, ראיתם ככה, שמעתם אותי מדבר עם השם. אפשר לרמות אנשים? אני יכול לבוא ולהגיד לכם, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מיפן והבאתי אתכם לנצרת אלית? אני יכול להגיד לכם כזה לוקש? רק בתנאי שבאמת הבאתי אתכם מיפן לפה. אם לא הבאתי אתכם מיפן לפה, איך אני אבוא ויטען לכם כזאת טענה? בשנייה תעיפו אותי מהחלון, משוגע זה. מי שיסכים לשנות את כל החיים שלו על ספר שהבאתי לכם, אחרי שאמרתי לכם, אני הבאתי אתכם מיפן, הכנסתי ליפן עם מכה, פתחתי לכם את הים, הבאתי אתכם פה על כנפי נשרים, אני יכול לשכנע אתכם בכזה דבר? לא, כי זה לא קרה. איך אפשר לבוא לשכנע עם שלם, כל זה קרה לך אם זה לא קרה? 100 ניסים יש בתורה, 100 ניסים. הכל קרה, ודאי. הרי אתם רואים שמיררו למשה רבנו את החיים 40 שנה. כל הזמן התווכחו איתו, מרדו בו, התלוננו. אבל על התורה אף פעם לא יררו. למה לא אמרו למשה, אתה נוכל, אתה המצאת את התורה? לא, השם לא נתן לך את התורה, תפסיק לשקר. מה אתה בא מביא לנו את הגזרות האלה אתה? למה לא אמרו לו את זה? הרי אמרו לו הרבה דברים. אמרו לו לקחת לעצמך, לקחת לאחיך, אבל להגיד לו שאת התורה אתה כתבת, אתה בדי, לא אמרו לו. למה? כי הם כתובים בתורה. וכתוב בתורה שהם שמעו שהוא מדבר עם השם. משמע הם שמעו את השם מדבר עם משה, אז הם לא יכולים לטעון זה אתה המצאת, כי שמענו את השם, אז ממציאים משהו אחר. טוב, אז עכשיו, מה זה אמונה? מה פירוש המילה אמונה? עכשיו שאתה יודע שיש בורא לעולם, עכשיו שאתה יודע שהתורה היא אמת, ואתה רואה מציאות הפוכה לפעמים ממה שהתורה מבטיחה. הפוכה. תראה מה זה, ריבונו של עולם, אני כבר 10 שנים לא גונב בביזנס. לפני שחזרתי בתשובה, כל קליינט שהיה נכנס אצלי, שוחט אותו גלת כשר. מאז שנהייתי כביכול שומר מצוות, אני נלחם בעצמי יום ולילה לא לשקר, לא לזייף, לא לרמות, לא לתת סחורה פגומה, מי שמחזיר לוקח, מחזיר כסף. 10 שנים אני משתדל להיות ישר ורק מכות חוטף. והנה האח שלי גם יש לו את אותה חנות, כל היום שוחט שם לקוחות ורק מתעשר. אז קשה מאוד. פה צריכים אמונה. לדעת שהקדוש ברוך הוא מה שאמר חייב שיהיה. מתי? נראה כבר, אבל חייב שיהיה. זה נקרא אמונה. או, אבל זה כאן אמונה. עכשיו לא רק זה, צריכים לדעת עוד משהו. אמונה פירושו אין פחד. על העתיד. מישהו כאן יכול להרים את היד ולהגיד שהוא לא פוחד על העתיד שלו? פוחד על הבריאות, פוחד על הפרנסה, פוחד על השידוך, פוחד איך אני אחתן את הילדים, פוחד על הנישואים שלו, פוחד על כל כך הרבה דברים. כל הזמן אנחנו חיים בפחדים. אתם יודעים, אין בחיים של האדם שעה אחת
מהיום שהוא עומד על דעתו, נגיד בגיל בר מצווה, בוא נגיד, שהוא כבר מבין עניין, מהיום שהוא עומד על דעתו, אין לו שעה אחת בחיים שהוא לא חי בפחדים. אין לו כזה דבר. פוחד שלא ייתנו לו גלידה, פוחד שלהיכשל במבחן, פוחד מה אבא שלו יגיד שקיבל אפס במבחן, פוחד אם החבר'ה לא יקבלו אותו, פוחד שהוא יפסיד, פוחד שהקבוצה שלו לא תזכה באליפות, פוחד שלא יתחתן, פוחד שלא יהיה לו עבודה, פוחד איפה ישימו אותו בצבא, פוחד מכל... עכשיו שהוא מתבגר, הוא כבר פוחד, איך אני אפרנס את המשפחה, איך אני זה, איך אני אעשה ככה, איך מס הכנסה, בעיות, חקירות, עניינים, החנות, השותף, מצלמות בכביש, מכונית, מכונאי, פנצ'ר, אין לי אוטו, כל יום זה איזה משהו. אין שעה נטולה מפחד, אין. אין כזה דבר. אבל יש רק פחד אחד שכולם מתלוננים עליו. כל הפחדים חיים איתם. יש פחד אחד, הבן אדם לא מסוגל לקבל אותו. מה הוא? פרנסה כולם יודעים, זה אחד מה... מה, למה קוראים לה פרנסה לחם? נותן לחם לכל בשר. מלחמה, מלשון מלחמה. לחם, מלחמה. פרנסה זה מלחמת קיום, אין מה לעשות. ככה השם רצה לעשות את העולם. גם כתוב במן, שבזכות המן אנחנו נקבל אמונה בהשם. המן, בעצם זה שהמן נופל, כי מנסה השם אתכם, אני מנסה אתכם במן. אתם שומעים? אז השאלה עכשיו היא ככה, אם בן אדם הוא באמת שלב ובטוח ואינו דואג מכלום, זה נקרא מאמין. איזה פחד? הפחד היחיד שהאדם לא יכול לקבל, זה פחד מהדברים שכתובים בתורה. רק הרב אומר אזהרות מפרשת בחוקותיי, או מפרשת כתבו, או כל מיני עזרות שיש בתורה, ישר כל העולם, אוף, קיצוני, פנאט, מפחיד. ראש הממשלה אומר, איראן, עומדים לזרוק עלינו פצצה, כבר 10 שנים הוא צועק את המנטרה הזאת. לא ראיתי שהעם חי, אוף, מפחיד הביבי הזה, מלחיץ, קיצוני, לא, חיים עם זה. חלק מאמינים לו, חלק לא, אבל חיים עם זה. כל דבר ששומעים, מקבלים את זה, מצלמה כל פינה בכביש, חיים עם זה, כל דבר ודבר, למדת לחיות עם זה. רק יש אזהרה בתורה, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש ההיא מעמאה, אוף, מה פתאום, פי קיצוני, מה אתה, דרכי הדרכי נועם, כבוד הרב, למה נחת עלינו קשה? פעם היה איזה בחור אשכנזי, קראו לו רוני בריק. מה זה קראו לו? הוא עדיין חי ברוך השם. הוא היה בא לשיעורים שלי בניו ג'רזי, הייתי נותן שיעור באיזה מסעדה בניו ג'רזי פעם בשבוע. אז אני לדעתי הוא היה אז בן 25, 6, 7, משהו כזה. היה יושב שעתיים בדרשה, הייתי מסתכל עליו מתפתל בכיסא. ככה, עובר 7 מדורי גיהנום, כל שבוע. איך שנגמרת הדרשה, קופץ עליי, אומר לי, אתה יודע מה אני מרגיש בשיעורים האלה? איך שמתחיל השיעור, אתה תופס כזאת סכין, הכניס לי אותו בלב, ושעתיים אתה מסובב אותו, הורג אותי, הורג אותי, ככה אני מתאר את זה. שעתיים, סובב, מסובב, הורג אותי, גומר עליי. זה דיברת, זה אני. ההוא אמרת, זה אני. זה דיברת, זה אני. אמרתי לו, אתה תחזור בעזרת השם בתשובה. איך אתה יודע? אמר לו, כי אתה איש אמת, המצפון שלך עובד טוב. מי שהמצפון שלו עובד, לא מסוגל להכעיס את השם. לא מסוגל. לא נעים לו. מה הגמרא אומרת? עשה עבירה ומתבייש בה, מוכנים לו עוונותיו. בעצם העבירה הוא סובל כבר. בזמן שעושה עבירה עם החברה שלו, בזמן הגניבה, לא יודע מה. בעצם העבירה עצמה, שכביכול הייתה צריכה לתת לו הנאה פיזית, בעצם האיסורי מצפון כבר אוכל לו את ההנאה. פעם, פעמיים שלום, אומר, מה, בשביל מה אני עושה עבירות? אני כבר לא נהנה יותר. אני סובל בזמן העבירה. זה נקרא שהמצפון שלו עובד. אז הוא לא מסוגל יותר. אנשים ויתרו על מיליונים בגלל זה. על המון, המון. אני לא יכול כבר ליהנות מהכסף הזה.
שאני יודע איך אני עושה אותו עכשיו, לא רוצה, עזוב, מוותר על הביזוס. הנה, הרב פנגר, לא יודע אם הוא סיפר לו איזה בדרשה, אבל לי הוא סיפר את זה פעם, שהוא היה מומחה לרייקי. אתם יודעים מה זה רייקי? איזה משהו מהמזרח. יעני, כל מיני לחשים של הגויים, לחשים, לא יודע, נגיעות, לא יודע מה זה בדיוק. הוא היה חילוני עם הרצליה, לא ידע כל כך תורה, אם בכלל, והיה מרוויח יפה מאוד מהריקי הזה. היה לו סדנאות, תלמידים, זה ביזנס רווחי. פתאום יום אחד בא לו איזה אחת, הוא התחיל כבר לחזור בתשובה. כבר שומר שבת וזה, והוא עדיין עם הריקי הזה. בתמימות שואלת אותו איזו אישה, תגיד כבוד הרב, הריקי הזה זה דבר כשר? פתאום זרקה לו פצצה בפנים. הוא לא חשב על זה. לכאורה, מה לא קשר בזה? לא חשים כמה דברים, נוגעים, מה יש בזה כבר? הלך, בדק, שאל, אמרו לו, לא קשר. יש אנשים לא היו רצים לשאול. היה אומר לה, בטח, בטח קשר, מה יש בזה כבר? מה כבר עושים? מה, אוכלים חזיר פה? בטח קשר, עוזרים לאנשים, מצווה. רוב האנשים ישר בונים סיפור כיסוי. אבל לא הפריע לו. כשהתברר שזה לא ביזנס כשר, עזב את זה. יש בזה ים של כסף. מה נעשה? אי אפשר להתפרנס בדרך לא כשרה. למה זה לא כשר? זה לא כשר, הלחשים האלה שהם עושים, כל מיני דבר. עבודה זרה, יש בזה צד של עבודה זרה. נו, ומה, השם כיפח אותו? נהיה אחד הדרשנים המפורסמים, פופולרי. היום בארץ גם משלמים יפה לדרשנים, ברוך השם. אז מה שהפסיד שם, הרוויח פה, זהו. אין מציאות שמעולם לעולם, לעולם בן אדם לא יכול להפסיד, להפסיד מזה שהוא הקריב עבור הקדוש ברוך הוא, עבור האמת. אי אפשר להפסיד. זה חוק בא לי לעבור. לא ייתכן שאני אפסיד מזה שנלחמתי נגד רצוני ועשיתי דברים למען השם, למען התורה. לא יכול להיות. ויתר על אישה. הרב אומר לו, לא בשבילך. אבל אני מואב, אני זה, אני לא יכול, אני אשתבר, אני אשתגע. היא לא בשבילך. מהר תפסיק. סבל, ימים, לילות, שבועות. יכול להיות שיפסיד מזה. הנה, אני אתן לכם דוגמה הכי טובה מהחיים. ממורנו ורבנו זצ"ל, הרב עובדיה יוסף. לפני כמה שנים לפני שהוא נפטר, הופיעה איזו אישה עיראקית, זקנה, אצלו בבית. דופקת שם בדלת, פותח הרב חקק השמש את הדלת. שלום, איפה עובדיה? סליחה? איפה עובדיה? הרב עובדיה. כן, הרב עובדיה. אני צריכה לדבר איתו. איך קוראים לך? קוראים לך כך וכך. תגיד לו שאני פה בדלת. הוא בא, אומר לו, יש כאן איזו אישה זקנה, כך וכך קוראים לה. אבל לא תכניס, מה היא רוצה? אומר, אומר, רוצה כסף, היא ענייה. תכניס אותה. נכנסה, שלום עובדיה, זוכר אותי? כן, מה שלומך? מי זאת? הוא יצא איתה לפני שהתחתן עם אשתו. עמדו להתארס. אהבו אחד את השני, אולי זה אהבתו הראשונה, לפי הסיפור. עמדו להתארס. עמדו להתארס. כמה זמן קצר לפני האירוסים, היא שואלת אותו, תגיד, אתה תיקח אותי לפעמים לסרט? אז הוציאו סרטים, שחור לבן, סרטים ממצרים. כל מיני זמרים, פריד אל אטרש, אבדל וואב, כל אלה. היו מנגנים וזה, אתם יודעים, הריקודים שלהם הערבים. אמר לה, איך אני אלך אלך לקולנוע? אני בן תורה, אני יכול ללכת לקולנוע? אמרת, בשבילי תבוא, פעם בחודש תיקח אותי לקולנוע. אומר, לא, לא יכול. לא יכול ללמוד גמרא ולבוא למושב לצין. מה אז אני אעשה? איזה מין חיים יהיה לי? אתה כל הזמן תלמד תורה, אני כל הזמן בבית, אפילו פעם בחודש לא תוציא אותי לקולנוע? אמר לה לא. אמרה אז אני לא רוצה אותך, אני לא רוצה להתחתן איתך. עכשיו הבן אדם כבר יודע, אני עומד להתארס, להתחתן, סוף סוף מצאתי מישהי.
זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו. אמר לה, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אני לא יכול לעשות עבירות. נפרדו. הוא הכיר אחר כך את אשתו, התחתן איתה, וילדים, כל הבנים שלו רבנים. ההמשך של הסיפור כבר ידוע. אבל יש דבר מאוד מעניין שהרבה לא יודעים. עכשיו שהיא הופיעה אחרי 60 שנה, ודפקה בדלת לקבץ נדבות ממנו, היא אמרה לו, דרך אגב, הקדוש ברוך הוא הציל אותך ממני. התברר שאני עקרה ולא יכולתי ללדת ילדים כל החיים. זה מה שאני תמיד צועק לאנשים. לעולם אדם לא יכול להפסיד מזה שהוא דבק באמת. הרי היה לו ניסיון, כולכם מסכימים, קשה מאוד. רוב הדתיים, תלמידי ישיבה, אומרים, יאללה, פעם בחודש, תן לה שתשב בקולנוע, אני אלמד גמרא בצד, נו, מה? אני לא אשים לב לסרט, אני לא מעניין אותי הרי הדברים האלה. אבל איך אומרים לשם שלום בית? מה, אני עכשיו אשית שידוך? אמר, לא, לא הולך לקולנוע. לא הולך לקולנוע, יהיה לך ילדים. היית אומר, בסדר, אני אלך לקולנוע, יכול להיות שהיית מת ערירי. תראו איזה מחיר. תראו איזה מחיר. על קולנוע אלוף פעם בחודש. מה זה קולנוע? שעתיים. זה הסרטים שלה, זה לא מה שיש היום. שמרחם היום. זה היה יותר שמרני אז, לפני 80 שנה. אבל הנה, הנה לך דוגמה. אני אראה לכם עוד דוגמה, עוד אחד. יש איזה רב אחד בירושלים, יש לו ישיבה לאמריקאים. הוא עכשיו מדי פעם הולך לאמריקה לאסוף כסף. אשתו כל הזמן אומרת לו, למה אתה טסה כאן ממחלקת תיירים? למה? איפה כבוד התורה? אתה צריך לטוס ביזנס קלאס. במושבים מקדימה. יאללה, אני אבזבז פי שלוש על כרטיס ביזנס קלאס. זה כספי צדקה של הישיבה. זה כבוד התורה. זה לא מכובד שראש ישיבה כמוך יישב כמו סרדין. זה לא מכובד. חופרת לו בראש. טוב. מה יעשה? הוא עכשיו צריך לצאת לידי חובה, שגם שאשתו לא, איך אומרים? אז אשתו ראתה שהוא לא נכנע לה, אמרה, אתה יודע מה, לפחות תלך שם לאלעל, תגיד להם שיתנו לך ביזנס קלאס בחינם, כי אתה טס כל הזמן. אם יש להם מקום, יתנו לך בחינם, תבקש. באמת הוא בא, נתנו לו, היה מקום. אחר כך הוא בא עוד פעם אחרי חודשיים שלוש לטוס, עוד פעם נתנו לו. פעם שלישית, אתם יודעים, טעמו אורו כי טוב הביזנס קלאס. כבר התרגל, הוא בא פעם שלישית, אומר להם, רבותיי, אני טס איתכם כמו שאתם רואים כל חודשיים שלוש, אתם נותנים לי בדרך כלל ביזנס קלאס אם יש לכם פנוי, איפה יש? אומרים, לא, אדוני, הפעם הטיסה מלאה עד אפס מקום. עד אפס מקום. מה? תקראו לממונה. מה הממונה? כן, אדוני, איך אפשר לעזור לך? מה זה אני? קליינט מספר אחד שלכם, לא תיתנו לי ביזנס קלאס. אדוני, מה נעשה? הביזנס קלאס מלא, אנשים שילמו. מה, נוריד מישהו מהטיסה? לא יכול להיות, תבדוק עוד פעם, זה... טוב, אומרים לו, אין, הפעם לא תקבל ביזנס קלאס. עולה על המטוס, מה הוא עושה? עולה על המטוס, אבל וחפוי ראש. שומעים איך כולם מסתכלים עליך. מה, זה קר להם? זה שזה בשבילי הבנתי. בקיצור, הוא עולה על המטוס אבל וחפוי ראש. אין ביזנס קלאס. איך שהוא עובר מקדימה בביזנס קלאס, ומסתכל על האנשים, מקנה, תראה מה זה, איזה כיף להם. אני עכשיו יושב כמו סרדין שם. קפץ איזה אחד, אומר לו, כבוד הרב, כן? שמי כך וכך. וואו, נעים מאוד. מסתבר שזה אבא של אחד התלמידים בישיבה. מולטי, מולטי, מולטי מיליונר. אחד שתורם לכל הישיבות צ'קים שמנים. אומר לו האיש לרב, אתה בטח מתפלא למה אני שולח צ'קים לכל הישיבות ולך עד היום לא שלחתי תרומה.
אומר לו הרב נכון, ועוד הבן שלך לומד אצלי. אומר לו האמת, בשנה הראשונה ששלחת לי בקשה, מיד רשמתי לך צ'ק $10,000 תרומה. זה היה מונח אצלי על השולחן. ופתאום נכנס ראש ישיבה אחר. ראה שיש צ'ק לפקודת הישיבה שלך, של $10,000. אמר לי, אני יכול להגיד לך משהו? כן. אני במקומך לא הייתי נותן לו את הצ'ק הזה. מה אתה רוצה, שהכסף שלך ילך לבזבוזים, לביזנס קלאס? הבן אדם הזה טס ביזנס קלאס. אתה רוצה שהכסף ילך לתורה או ילך לביזנס קלאס? שמעתי ככה, אמרתי, הוא צודק. קראתי את הצ'ק. ככה כל שנה היית שולח לי בקשה, קראתי את הנייר. אבל עכשיו אני רואה במו עיניי שאתה נכנס לאקדמי, לתיירים, אני חייב לתקן את הטעות שלי. תעצור שנייה, כבוד הרב, שלפת פנקס צ'קים, עשה חשבון 6 שנים, רשם לו צ'ק $60,000, נתן לו במקום, אומר זה על כל השנים, ותמחל לי שלא דנתי אותך לכף זכות וזה. ומי יודע, כנראה עד היום עוד נותן לו צ'קים, זה כבר הגיע אולי למאות אלפים, בסדר. עכשיו הרב הזה נכנס פנימה, ומה המוסר השכל של הסיפור? זה החיים של כולנו. הרי הוא, אחרי שלא נתנו לו כיסא מרווח, היה כל כך עצוב, כל כך שבור. אומר מה, עכשיו אני הולך יושב כמו סרדין. אם הוא היה מקבל כיסא מרווח באותה טיסה, הוא היה מרגיש נפלא. איזה גדול אני. כל פעם אני טס בחינם, במקום שיוסיף עוד $3,000, אני בא מדבר, נותנים לי קורסה, תנאים טובים, ואני אפילו לא משלם כמו כל הפריירים פה. כל הטיסה הוא היה מתמוגג מנחת. פותח את המיטה, יושן, זה עניינים, יש לו פרטיות. ובעצם הוא בחיים שלו לא היה יודע שהטיסה הזאת עלתה לו $300,000. 60 פלוס מה שהיא ממשיך לתת לו כל שנה עכשיו. כבר הגיע להון. זה כל החיים. ככה שטן עובד עליך. זורק לך משהו, אתה מה זה מתפעל. ובסוף יראו לך בשמיים טיפש, בגלל זה הפסדת פי 100. כן. אגב, הייתי מבקש ממך ש... אנשים פה לא מכירים אותך, אבל אני שמעתי הצעות שלך ביוטיוב. מה שהכי ריתק אותי זה העבר שלך. הייתי רוצה שתקדיש 10 דקות, לספר את העבר שלך מיום שהיית טכנאי בחיל האוויר. זה מה שריתק אותי, ומאז אני שומע, גם היום שמעתי שעתיים על הנושא הבחירות האחרונות שקיבלת על זה. זה סטייה לחלוטין מהדרשה הזאת. אני יודע, תקדיש בכלל, אנשים שלא מכירים את האהבה שלך, זה חשוב מאוד. טוב, לא 10 דקות, אולי 1-2. אני, כמו שאתם יודעים, גדלתי פה בארץ, הלכתי לצבא, חיל האוויר, שמו אותי בטכני, הייתי שם 6 חודשים, אחרי שלחו אותי לרמון בדרום, סיימתי צבא, מיד עליתי למטוס, נסעתי לאמריקה. הרב סרן שהיה ממונה שם, אמר לי, מזרחי, להתראות בעוד 3 חודשים במילואים. אז אני אמרתי לו, תשמע, תסתכל עליי טוב טוב, כי לעולם לא תראה אותי יותר. אומר לי, אל תדע, כולם אומרים את זה. כולם מגיעים כמו תתלה. אמרתי לו, לא, חביבי, אתה לא תראה אותי. אבא שלי, עליו השלום, כל שנה היה מתקשר, אומר לי, מה יש למשוגע הזה? הוא בא עד לבית. לבדוק שאתה באמת לא פה. היה לו סיוטים, מחפש אותי, מחפש. אבא שלי היה אומר לו, הוא בחוץ לארץ, מה אתה? הוא אומר לי, לא, הוא חייב להיות, הוא חייב לבוא למילואים. קיצור, נסעתי לאמריקה, הייתי בן 21, לא הייתי דתי עדיין. נכנסתי ככה לעולם הביזנס באמריקה כמה שנים, וככה בגיל 25, בשיחה של איזה 1.5 שעה עם הבן דודה שלי, שהוא היום אחד מהרבנים הגדולים בעולם, דיברתי איתו, הוא אלוף, צ'יק צ'ק, הוא נתן לי נקודות שלא השאיר לי ברירה. ככה התחלנו להתחזק, והשם גלגל אותי, כי כל מה שאני, תקופה הזאת שהייתי בביזנס, גם למדתי טוב אנגלית וכו', וגם התרגלתי גם לדבר הרבה עם אנשים. זה הכל היה הכנה לקראת את זה, גם היה לי ניסים,
מי שרוצה לשמוע את הסיפור האישי שלי, יש את זה באינטרנט. אבל באמת, אז התחלתי ככה לתת דרשות קטנות לאנשים, וברוך השם, אף אחד לא תכנן שיום אחד זה יגיע לכאלה ממדים, וזה הלך וגדל וגדל, באמת זה התחיל לגדול מאוד אחרי שהיה לי עימות עם הכומר. לפני איזה 7-8 שנים, היה לי עימות עם כומר נוצרי, פרופסור נוצרי, ועל הנצרות, 3 שעות עימות. אחרי העימות, אז כבר אתם יודעים, זה דבר שמושך את האנשים, הרבה אנשים... למה אתה אומר עימות? קראת לו תוצאות. כן, לא נעים להתגאות, אבל מי שרואה את זה כבר רואה שהוא שתה 17 בקבוקי מים. זה באמת היה מצחיק מה שהלך שם. ומאז התחיל להתפרסם, ואז גם כמובן התחיל כל האינטרנט והיוטיוב, הרי שהתחלתי, לא היה את כל זה. לא היה דיסקים, לא היה יוטיוב, לא היה פייסבוק, לא היה כלום. מה היה? היה קלטות טייפ. לפני 24 שנים היה קלטות טייפ. היום אתה מביא לי ילד קלטת טייפ, הוא חושב שזה משקפת. הוא לא יודע מה זה. הוא לא מבין שזה פעם היו שמים את זה בטייפ ושומעים מוזיקה. והיה קלטות וידאו הגדולות האלה הענקיות. זה מה שהיה. וככה התחלנו, עשינו סרט. אחד הדברים שהשם זיכה אותי לעשות ביחד עם בחור שזכיתי לקרב אותו, יובל עובדיה. הוא היה במאי בהוליווד, עשה איזה סרט שהצליח. ואז הוא בא לדרשה שלי במנהטן. כל האנשי העסקים הישראלים היו שם. והוא שם כביכול קיבל את הדחיפה הראשונה לחזור בתשובה. ואחרי כמה חודשים באתי, עשיתי דרשה בבית של ההורים שלו ברמת גן. הוא הביא המון אנשים מהשכונה, המשפחה, ושם צילם את הסרט אינפורמציה אלוקית. זה הסרט הראשון בתולדות עם ישראל להחזרה בתשובה. עד אז לא נעשו סרטים להחזרה בתשובה, זאת אומרת, היו רק דרשנים שנותנים דרשה, מצלמים אותם בווידאו ושמים, זהו, כמו עכשיו. אתה יושב מול מצלמה, שמים את זה, זהו. שמים את זה במקלטת וידאו. לא היה פעלולים, אפקטים, פרודקשן, איך קוראים לזה? אז לא היה את כל זה. הוא בגלל שהוא בא מהענף הזה, הוא אומר לי, תשמע, אני אעשה לך סרט, אתה תראה את ההבדל. אני בכלל צחקתי עליו, מה הסרט עכשיו? אני תן לי את כל החומר, תשאיר את זה בשבילי. לקח את הדרשה, היא הייתה 4 שעות, הוריד אותה ל-72 דקות, מיד הוצאנו את הסרט הזה, עם הוכחות, התחלנו להפציץ פה את הארץ, זה אפילו נכנס בכבלים, בטלוויזיה. ואז פנחס ראובן מבני ברק, שהוא אחד מהמפיצים העיקריים של התשובה, מיד התחיל לעשות כל חודש אלפי קלטות וידאו, וזה התחיל להגיע לכל מיני מקומות, ואחרי זה שפתחתי את האתר שלי, קראנו לזה אינפורמציה אלוקית באנגלית, Divine Information זה אינפורמציה אלוקית. וברוך השם, יש היום דרשות באלפי ערוצי יוטיוב ומלא פייסבוקים, כבר נהיה מעל 200,000 איש בפייסבוק, זה גדל. אתם יודעים, אף אחד לא חולם לאיזה מספרים זה יגיע. אבל זה הגיע. עכשיו, תשמעו, דרשן שמדבר חזק, בדרך כלל יש הרבה אנשים שהם לא אנשי אמת, הם לא יכולים לקבל את האמת, אז הם בורחים. לכן ההצלחה פה היא באמת מפתיעה, כי בדרך כלל אנשים לא רוצים לשמוע דבר דרשות חזקות, חפשים ליטופים, בדיחות, זה דברים כאלה. אבל רואים שהדרך הזאת עבדה טוב טוב טוב, והרבה ברוך השם אנשים חזרו בתשובה, אך ורק בגלל שהם הבינו שזו האמת. והם הבינו שהקדוש ברוך הוא עם כל האהבה שלו לעם ישראל והרחמים והכל, הוא גם קשוח מאוד, ובתורה יש אנשים קשים, וזה הנושא של הדרשה היום, תכף ניכנס קצת לפרטים. אנשים הבינו את זה, ואנשים מבינים. אני ראיתי את זה במו עיניי. עד שאדם לא רואה את המחיר שהוא יצטרך לשלם על מעשיו, אין לו מוטיבציה להשתנות. קשה לאדם לוותר על התאוות שלו ועל הדברים שלו וכו'. אבל ברגע שאדם מבין יש לזה מחיר, הוא כבר לא נהנה. ואני תמיד נותן משל ממעשה שקרה באמת. יש איזה אחד ראובן, יש לו, הוא הולך ברחוב עם המשפחה שלו, אשתו ושלושה ילדים, ופתאום הוא רואה ליד איזה מסעדה עומד החבר שלו שמעון מימי הישיבה. אלן ראובן, מה נשמע? אומר לו,
אולי התכנסו קצת לאכול. אז הוא חשב, טוב, כנס לאכול, מזמין אותנו על חשבונו, מה כנסו לאכול? נכנסו, הוא אומר לילדים, הילד אומר, אבא, אפשר נקניקיות, אומר, טמבל, מה נקניקיות? אז מין סטייק. הוא לא... או אשתו, מה עכשיו סלט? תזמיני איזה דג טעים. קיצור, מה אכפת לכם? תאכלו חופשי. מזמינים, מזמינים, מזמינים. תוך כדי שהם מבלים, פתאום המלצר שם להם את החשבון על השולחן. חשבון שמן מאוד. הוא ראה את החשבון, איך אומרים? הוא כבר לא יכול לגמור את הסטייק. זה בעצם משל על החיים של האדם. כל עוד האדם לא מכיר בקדוש ברוך הוא, לא מכיר בתורה, לא מכיר בכלום, למה שישתנה? טוב לו. אכול ושתו כי מחר נמות. הוא חי כמו בעל חיים. מה בעל חיים רוצה? ליהנות, לשחות, לקפוץ, לעשות סלטות על העצים. זה מה שהוא רוצה, מה? יש לו נקבה, יש לו ילדים, מבסוט, אוכל טוב, ישן. מה הכלב צריך יותר מזה? תגידו, או קוף. טוב לו בחיים, אין לו דאגות, הכל מצוין. אבל אם פתאום הבן אדם רואה שאור החיים שלו יעלה לו ביוקר, זה רק עניין של זמן, אז הוא כבר מתחיל לחשוב, משתלם? אם זה המחיר שאני צריך לשלם על החצי שעה הנאה הזאת, או על העשר דקות, או על השעה הנאה שפה ועל החצי שעה ששם, זה המחיר שאני צריך לשלם, זה לא משתלם. סטייק, בחינם, משתלם. $20, משתלם, צ'ק, סטייק, $500, לא רוצה, עזוב, עדיף לאכול לחם. לא רוצה לשלם $500, חתיכת בשר. באיטליה, שהיה מחלת הפרה המשוגעת, שמעתם על זה? מכרו סטייק באיטליה $5,000. אנשים שילמו מטומטמים. יש להם כסף, שילמו, רצו סטייק, שילמו $5,000. זה ודאי לא נגוע. מי יודע איך התחילה המחלה המשוגעת הזאת, של הפרה המשוגעת? מי יודע? איך זה התחיל, אתם יודעים? הגויים באו ליהודים, אמרו להם, אתם, החוקי שחיטה שלכם זה אכזרי, אתם שוחטים ככה את הפרה, הפרה עוד זזה וזה, מה זה, איזה מין מוות זה? אמרו להם, אז מה אתם מציעים? אמרו, אנחנו, יש לנו אקדח רקטה, שמים את זה פה במוח של הפרה, יורים, במקום פוצצים את כל המוח, והפרה לא מרגישה כלום, כי הרי מרכז העצבים בא מהמוח, כל הכאבים. אנחנו מפוצצים את המוח, הפרה לא מרגישה שנייה כאב אפילו, כלום. אז באמת ככה הם היו הורגים את הפרות. אבל מה קרה? המוח שהיה מתפוצץ, היה נכנס בכל הגוף, מתפזר בכל הגוף. פוצץ בתוך הראש, שוקע לתוך הצוואר, יורד לבטן, יורד לרגליים. מסתבר שבתוך המוח הזה היה איזה חיידק שגרם לאנשים לבעיות, למוות וכו'. זה מה שנקרא פה, המחלה של הפרה המשוגעת. מזה שפיצצו את המוח. אז הם הבינו, הפסיקו עם זה. היום איך הם הורגים? איך הגויים הורגים היום פרות? שמים אותם על משטח מברזל, מעלים את הווליום, את הוולטג' 500 וולט, הפרות מתחשמלות, נופלות, מורידים את הוולטג', עולים ומתחילים, כל פועל עובד על פרה, מוריד לה את הראש, פותח את האור, חותך, מוציא את כל הקישקה מבפנים, כל הלכלוך, חותך את הרגליים. קיצור, יום עבודה זה, עד שהיא מגיעה למקום ששם כבר חותכים את זה לסטייקים, בינתיים איזה 10 שעות, אם לא יותר, הבטן של הפרה מלא בחביות של שתן, דליים של שתן. פרה זה פרה, זה לא בן אדם. בן אדם יש לו 5 ליטר. פרה יש לה הרבה יותר, דליים שלמים. גם הדם וגם השתן נספגים בכל הבשר. בגלל זה שאתה אוכל בשר לא כשר, הוא יותר עסיסי. אנשים אומרים, איזה פרייר, אתה אוכל גלת כשר. בוא תראה, אכלתי בניו יורק סטייק, אתה חותך אותו כמו חמה, טיפש, הסטייק שלך מרינדד בתוך שתן ודם. זה מה שהתורה אומרת, אחרי שאתה שוחט, מיד שמים הרבה מלח גס.
הוא סופג את כל הדם, כל הלכלוך. אבל אנשים לא יודעים. אז הם אוכלים בשר לא כשר. כאילו יחסכו קצת כסף, כן. אז נחזור לעניין. אם בחוקותיי תלכו, הכוונה תלכו בדרך שלי. השקפה תורנית, השקפה יהודית. לא כוחי ועוצם ידי, לא אם לא תלך לאוניברסיטה לא יהיה לך מה לאכול, לא אם אני לא אגנוב מהגויים, אני לא אתעשר. אין את כל הדברים האלה. היום הרבה דתיים יש להם השקפה של גויים, רואים את זה, שאתה מדבר איתם. יש לו כיפה על הראש. הנה למשל זה היועץ המשפטי לממשלה. יש יותר גוי ממנו? יש לו זקן, נראה רב. אם הוא היה בא ולא היית יודע מי הוא, שלום, אני הרב מנדלבליט. עוד היינו מנשקים לו את היד. כופר הכי גדול שיהיה זה. זה ערב רב גמור. יועץ המשפטי. קודם כל, אדם חרדי אסור לו בכלל ללמוד משפטים. משפטים של גויים. אסור להיכנס לבית משפט חילוני. אסור לשים שם מזוזה. אסור לטבוע לעולם יהודי בהרכאות. מי שעושה את זה איבד את העולם הבא שלו, נגמר הסיפור שלו. גמור. לא מצטרף למניין. זה מנדלבליט הזה, הוא לא מצטרף למניין. אם הוא בא לבית כנסת ויש תשעה שומרי שבת, והוא מגיע עשירי, אסור להוציא את התורה. מי שיוציא את התורה זה ברכות לבטלה, קדיש לבטלה, הכל לבטלה. אסור לצרף אותו למניין. הוא אחד מאלה שעל פי התורה, לא, אני מתבייש להגיד את זה, תקרא ברמב״ם. הוא מויסר, אתה יודע מה זה מויסר? מויסר, הוא מוסר יהודים לידיים של השלטון כדי למרר להם את החיים. לשלטון חילוני, לא שלטון תורני. אם היה תורני, אז מצווה. מצווה לתפוס גנב, לא, לשפוט אותו על הגנבות שלו, רוצח או כל מה שזה. אבל זה שלטון של גויים. חוקים של גויים, חוקים של בריטים, של טורקים, של כל מיני מדינות. אין שם חוקים של תורה. למשל, אני אתן לך דוגמה. במדינת ישראל של היום, אם פרסמת כתבה על מישהו, הרסת לו את החיים, גילית את כל הסודות שלו. גילית כמה יש לו בבנק, גילית איזה עסקאות הוא עשה, גילית למה אשתו התגרשה ממנו, גילית למה הילד שלו מרד בו וברח מהבית, גילית את כל הסודות שלו. לא יודע, הגיע, המחשב שלו הגיע ליד שלך, פרסמת את הכל בטלוויזיה ובעיתונים. מה, איזה עבירה עברת מחוקי המדינה? שום עבירה. כי פרסמת את האמת. רצחת את הבן אדם, גמרת על הילדים שלו על השידוכים, גמרת על גרושתו, גמרת על אשתו הנוכחית, גמרת על ההורים שלו, גמרת על ההורים של אשתו. 50 איש נגמר להם החיים. שום עונש, כלום. להפך, עוד נותנים לך פרס פוליצר. אתה יודע מה זה? אתה אמור לדעת. יפה, אתה יודע הכל, ברוך השם. אז נותנים לך פרס, אתה עיתונאי טוב, חושף שחיתויות, יעני, כן? טוב. אם פרסמת שקר, עברת על חוקי לשון הרע של מדינת היהודים. מה העונש המרבי על זה? 50 אלף שקל. ואם יש הוכחת נזק, 100 אלף שקל. 100 אלף שקל. 20 ומשהו אלף דולר על משפחה שנהרס להם החיים. במקום לתלות אותו בכיכר העיר, הוא משלם 20 אלף דולר. שומע? עכשיו שמע טוב. התורה אומרת, אם פרסמת את האמת על בן אדם, זה לשון הרע. אמת. זה אסור מהתורה. ואם שינית פרטים, הוספת, הגזמת, המצאת סיפור, זה נקרא מוציא שם רע. עוד יותר גרוע. מה העונש על זה? בוא אני אספר לך מה העונש על זה. יש מלמד אחד, מלמד, שהיה לו תלמיד שמן בישיבה. שמן. יום אחד הוא העליב אותו לעיני כל הכיתה. והילד הזה נכנס למשבר. הפסיק ללמוד. שנים ישן בבית מדוכא. יום אחד המלמד הזה פגש מישהו מהכיתה של אותה שנה ברחוב. אומר לו, מה נשמע, מה שלום שלוימי, מה שלום מוישי, מה שלום זה.
הגיעו לאותו תלמיד, הוא אומר, הוא מסכן, לדיכאון כבר כמה שנים, במיטה, לא התחתן, לא כלום. מה קרה? הוא אומר, מכילה כבוד הרב, אני חושב שזה בגלל מה שעשית לו. מה? כן, הילפת אותו בכיתה וזה. מיד הרב הזה התחלחל, איך עשיתי כזה דבר, וואי. איפה הוא גר? מהר תגיד לי. רץ אליו הביתה, נכנס לחדר, התחנן בדמעות שימחל לו, בבקשה תמחל לי, בבקשה, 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 בבקשה. התלמיד אמר לו, אני מוכן למחול לך בתנאי אחד, שאתה תביא את כל התלמידים שישבו באותו יום בכיתה, ושפכת את דמי לידם, כולם ישבו בדיוק איפה שישבו באותו יום, ועכשיו אתה תספר להם איך אתה מצטער ומקש ממני סליחה, ואז אני מחל לך בלב שלם. אומר, טוב, אני אחזור לך אליך עם תשובה. בא לרב אלישיב, לא לדור. דיין בבית דין עשרות שנים. כל התורה מונחת לו על כף ידו, רב אלישיב. איש קדוש, 22 שעות ביממה למד. שעתיים בלילה ישן עד גיל 102. העמל שלו, יש סרטון עליו ביוטיוב, צילמו, לא יודע איך צילמו, מתוך הבית, איך הוא לומד בשתיים בלילה. 12 עד 2 הוא ישן, 2 הוא קם, מתחיל ללמוד עד למחרת בלילה. עד כדי כך, שהנין של הרב אלישיב, נין, דור רביעי או חמישי, לא זוכר, הביא אותו לרב שלי שייתן לו ברכה בירושלים. הוא אומר לו, כבוד הרב, זה הנין של הרב אלישיב, תן לו ברכה. אז הוא אומר לו, אתה, סבא שלך הוא גדול עולם, אתה בא אליי? הוא אומר, כן, גם בסדר. הוא אומר, אתה יודע מה, אני אתן לך ברכה, אבל אני בתנאי אחד. תגיד לנו איזה משהו מהסבא שלך שלא יודעים על הדרך. הוא אומר לו, אתה רוצה שאני אגיד לך את האמת? עכשיו אני גר אצלו 4 חודשים, אני אמור לטפל בו. להביא קצת מצרכים מהמכולת וזה, להוציא את הזבל. 4 חודשים אני אצלו בבית, מילה הוא לא דיבר איתי. הוא כל כך שקוע בגמרא, הוא בכלל לא שם. לא יודע, אני בא, נכנס, יוצא, עובר לידו, הוא לא מרגיש שאני שם בכלל. 4 חודשים, מילה הוא לא דיבר איתי. יש, הנה, זה הסיפור. רצית סיפור? 4 חודשים, לא, משפט, לא, לא דיברנו, כלום. כל הראש שלו בעולם אחר בכלל. זה היה הרב אלישיב, הוא בא אליו, אומר לו, כבוד הרב, כך וכך עשיתי, אלה התוצאות, עכשיו הבן אדם דורש שאני אביא את כל האנשים. עשיתי חשבון, חלק חיים בחוץ לארץ, חלק חיים בצפון, יעלה לי כרטיסי טיסה, אני אצטרך לשלם להם על יום עבודה שהם מפסידים, עשיתי חשבון, יצא לי 27,000 דולר לארגן את היום הזה. כרטיסי טיסה, לשלם לכל אחד על יום עבודה שהוא מפסיד, הכל. ואני מלמד בישיבה, מרוויח 2,000 דולר בחודש. יותר משנה של עבודה, כדי לבקש מחילה מהתלמיד הזה. מה הדין? מסתכל עליו הרב אלישיב, אומר, אתה באמת שואל כזו שאלה? מה השאלה? פגעת ביהודי, מיליונים אתה צריך לשלם. אין לך עולם הבא אם לא. הביא את כולם לכיתה, מלמד המסכן הזה. שנה ורבע עבד כמו חמור בשביל לארגן את היום הזה. בשביל לבקש ממנו מחילה. תאר לך מה העיתונאים האלה, מה יעלה בגורלם שיגיעו לעולם האמת. אז למשל, הנה היועץ הזה ששם כיפה וזקן, כל שנייה חילול השם. הוא מוסר. מה הרמב״ם אומר על מוסר? מי יודע? מה הדין במוסר? מוסר שמסר, אין לו עולם הבא, לא מצטרף למניין, לא מתחתנים עם הילדים שלו, לא מקבלים אותם לישיבות, אסור להתחתן איתו, אסור לדבר איתו, אסור להגיד לו שלום, אסור להכניס אותו לבית הכנסת אפילו. זה מוסר. מה הדין לפני שהוא מסר? הוא בדרך להלשין על יהודי, למשטרה או ל-FBI או למס הכנסה. מה הדין? מה אומר הרמב״ם? חובה להרוג אותו לפני שהוא ימסור, בלי משפט.
וכל המקדים, הרי זה משובח. וזה המנדלבליט הזה, וכל הדתיים המזויפים האלה שעובדים בפרקליטות, וכל מיני שופטים בבית המשפט עם כיפה בגודל של שקל, כל אלה, לפי הרמב״ם, צריכים להרוג אותם כל שנייה, כי כל שנייה הם אוסרים יהודי, לשלטון של גויים. ממתי מכניסים בן אדם לבית סוהר על גניבה? זה לא מה שהתורה אמרה. יש דינים בתורה. בן אדם שעכשיו מישהו אמר לו, לך תקנה מניות של חברת כך וכך. נגיד שאבא של חבר שלך, יש לו חברה בבורסה. נגיד. והחבר שלך הרי יודע מה קורה בחברה, כי הוא גר עם אבא שלו, הוא שומע שיחות. והחבר הזה שמע שבעוד יומיים החברה תפרסם רווח עצום. היה להם רבעון מאוד מוצלח. הוא אוהב אותך, אתה חבר שלו מהישיבה וזה, בא אליך, אומר לך, איצי, לך מהר תקנה מניות של החברה של אבא שלי כמה שיותר. מה? עוד יומיים זה יוכפל. עכשיו זה המניה, נגיד, 50 שקל למניה, בעוד יומיים זה יקפוץ ל-100. לך מהר, תקנה. הלכת, לא יודע, כל החסכונות שלך קנית, דוגמה, 10,000 מניות. ב-50,000 שקל. עוד יומיים, קפץ ל-100,000 שקל. הרווחת 50,000 שקל ביומיים. לפי התורה, איזה עבירה עברת? כלום. חסד. חבר שלך עשה לך חסד. אמר לך, לך תקנה סחורה, היא עומדת לעלות. ולא על חשבון אחרים? לא. לא. הגמרא אומרת שאחד הרבנים היה הולך לבית קברות, שומע את המתים, אומרים מה יעלה השער, החיטה, הסעורה, מה יהיה בשוק מחר. היה הולך קונה, היה לו inside information מבית הקברות. כן, אין בעיה. דרך אגב, ביפן זה חוקי. כל אחד יכול להגיד לכל אחד מה שהוא רוצה. אז אין בעיה. כולם אומרים לכולם, לכן זה לא משפיע כל כך על השוק. קיצור, מהתורה אין פה שום עבירה. מה עושים לבן אדם כזה? 4 שנים, 5 שנים בצוהר, לוקחים לו את הבית, לוקחים לו, עושים לו את הנישואים, הילדים שלו, גומרים לו את החיים. מי עושה את זה? שופט עם כיפה. שופט עם כיפה. אז כל העורך דין והשופטים לא יכולים לעבור מיד. אף עורך דין לא משלים עניין, אלא אם כן הוא עורך דין של צוואות, של ביזנס, דברים כאלה. עורך דין פלילי לא משלים עניין, הוא מויסר. אם לא הייתה קהילה שתומכת בהם, או מעודדת אותם, הם לא היו נכנסים לשם, לא הם ולא חבריהם. העובדה היא שאדם לא יכול לשרוד עם כיפה בחברה החילונית בתור שופט, אלא אם כן יש לו קהילה שהוא חוזר אליה הביתה, ומצרפים אותו למניין. ברור, אם היו שומרים, אם היו שומרים את ההלכות, הוא כבר מזמן היה מוריד את הכיפה. זה יותר תלוי בחברה אולי. נכון, כי אנשים לא יודעים. מי פה ידע את מה שאני אמרתי, שירים את היד? מישהו פה ידע שאסור להיות שופט או עורך דין בבית משפט חילוני? כמה אנשים? כל כך הרבה אנשים יש פה, 7 ידיים בקושי הורמו. רוב האנשים לא יודעים את זה. לא יודעים, אפילו אנשים שיודעים תורה יחסית, לא יודעים את זה. אתה יודע כמה פעמים באו אליי אנשים, מה התוכנית שלך, אני הולך להיות עורך דין. איזה סוג של עורך דין? פלילי, אסור. מה? מה אסור? מה, אתה צריך עכשיו לתבוע יהודים בבית משפט, להכניס אותם למאסר, על דברים שלפי התורה אין בזה שום בעיה. לפעמים הפוך. לפעמים על דברים שהתורה אומרת לתת עונש חמור, בבית משפט חילוני נותנים להם צלש. אתה עוד צריך לשלם להוצאות משפט לרוצח. אי אפשר להיות במערכת חוקים של גויים. אי אפשר, ליהודי אין מקום שם. אין מקום שם. לכן אסור לשים מזוזה בבית משפט חילוני. אסור. ורב ששם שם ייתן את הדין, ולא משנה מי הוא. ששם שם מזוזה. בבית בושת מותר לשים מזוזה? חנות שמוכרים חזיר, מותר לשים מזוזה? לא, נכון? בית זה בית שש. דרך אגב, אתה יודע, הגדולי הפוסקים, הם דנים בסוגיה, למה זה כל כך חמור לקחת יהודי לבית משפט חילוני או בית משפט של גויים? מה כל כך חמור? מלבד זה שהחוקים שם הם לא חוקי התורה. אתה נותן שם לשופטים כוח.
כאילו שמגיע להם כבוד, כאילו שהחוקים שלהם הם חוקים של בורא עולם. ואתה מבזה את התורה. בזה שאתה הולך, לוקח יהודי לבית משפט חילוני ודן איתו שם, בזמן שיש בית דין רבני, ששם יכולים לדון לפי חוקי התורה, אתה בעצם מבזה את הקדוש ברוך הוא. לכן זו עבירה כזו חמורה. מוסר זו העבירה הכי חמורה שיש. אבל יש אופנים שמותר ללכת לבית משפט? לפעמים אין ברירה, אם מישהו תובע אותך, לא תלך, ישים אותך בבית סוהר. אתה לא הולך מרצון, אתה הנתבע. אבל אם יש דרכים שאפשר ללכת, אם אתה בא לבית דין, מזמין מישהו לדין תורה, והוא לא בא. נגיד שהוא חילוני או דתי שלא אכפת לו מבית דין. הוא לא בא פעם ראשונה, לא בא פעם שנייה, לא בא פעם שלישית. הבית דין נותן לך מכתב הרשאה לתבוע אותו אצל החילונים. כיוון שהוא לא בא לדין תורה, זהו, לך לשם. אבל אתה חייב קודם כל לבוא לדין תורה. רק אחרי שקיבלת רשות, אז אתה יכול. אם אתה הולך על דעתך, איבדת את העולם הבא שלך, אז אתה חושב שזה צחוק? כל החיים שלך תהיה דתי, תבוא למניינים, תבוא לשיעורי תורה, תשמור שבת, תניח תפילין. פעם אחת לקחת יהודי לבית משפט חילוני, ואם הוצאת ממנו כסף, כל הכסף גזל. גם אם היית מנצח אותו בבית דין רבני והיו פוסקים לך את אותו סכום, נגיד הוא גנב לך 100,000 שקל, גנב לך 1,000,000%, אתה יודע שהוא גנב לך. הלכת לבית משפט חילוני, השופט החילוני פסק שהוא צריך לשלם לך 100,000 שקל. זה בדיוק מה שהוא גנב ממך. בשמיים נעשה צדק, לא? המאה אלף שקל שהוא נותן לך זה נחשב אצלך גזל. הרבנו, מה עם גופים, נגיד, כמו, נגיד, עשית ביטוח דירה, ביטוח לאומי, כל הדברים האלו, שזה לא יהודי פרטי. זה גופים שעשית ביטוח, נקרא לך נזק, לא משלמים, לא מכירים בך. או בן אדם שעשה ביטוח לביטוח לאומי, ולא משלמים לו. והוא צריך לתבוע אותם. ביטוחים מותר לקבל. מותר גם. מותר גם לתבוע את הביטוחים. זה על דעת זה עושים. זה בית דין חילוני? כן. ביטוחים כן, כי הם לא באים לדין תורה. אף ביטוח לא בא לדין תורה. לכן, כתוב בספרים, אם ידוע בוודאות שהבן אדם הזה לא יבוא לדין תורה, אין מה לתרוח. וכמעט על אף יהודי לא ידוע בוודאות. כמעט ולא ידוע. אפילו אחד כמו יאיר לפיד, אם יש לך איתו ויכוח על כסף בביזנס, עוד יכול להפתיע ולהגיד לך, אתה יודע מה, אני אבוא לבית דין רבני. בסדר. יכול להיות שהוא יסכים. יש אחוז סיכוי, אבל ביטוח הם לא באים, הם לא יכולים, זה נגד החוק שלהם. הם רק בבית משפט טובים או נתבעים. לכן ביטוחים מותר, בגלל שהם לא באים לדין תורה, זהו. הבנתם? יש בניו יורק, כשאני מדבר איתכם על אידיאולוגיה, על השקפה דתית, חרדית, אני אסביר לכם על מה אני מדבר. יש בניו יורק, לפני איזה שנה ומשהו, התמנתה שופטת חרדית, חסידית. חסידית, לא איזה מודרנית מקולקלת. למדה בישיבות של חרדיות, בבני ברק, בבורפארק, שזה כמו בני ברק. חרדית. תלבשת צנוע, פאה קצרה, כמו של החסידות. ו... התמנתה לשופטת פלילית בבית משפט במנהטן. הייתם צריכים לראות כמה חסידים שוטים בטט משפחים אותה, שקויח, שקויח, ופה בארץ גם, בקרוב אצלנו, שוטה טיפש. אין חילול השם יותר גדול מזה בהיסטוריה. ואני שדיברתי על זה, רצו להרוג אותי בניו יורק. מה אתה הורס את החגיגה? כאילו מה, כולם באופוריה, סוף סוף שופטת חסידית בבית המשפט. אמרתי להם, רבותיי, עכשיו אתם רוקדים, חכו חכו. עוד מעט היא תצטרך לשפוט יהודים וללכת נגד התורה, נראה מה אז תגידו. לא עברו 6 חודשים, איזה מוסלמי תפס חסיד בבורו פארק, פיצץ אותו, שבר לו את כל העצמות. צילמו את זה במצלמות רחוב. עוד 20 שניות הוא היה מת, על סף מוות הוא היה. לא יודע, מבוגר, בן 60. אז המוסלם יצר, יצא מהאוטו, הכל מצולם בווידאו. ראו את זה, יראו את זה בכל החדשות. בורט בו, מרביץ בו, הורג אותו. עכשיו, באמריקה יש חוק, פשע שנאה זה המון המון שנים בבית סוהר. המון.
يعني كيمات كيمات כמו רצח פשע סינה גזענות כאילו אם אתה איזה נאצי או שונא שחורים או שונא יהודים כן ופצע וסתם פשע של אלימות מקסימום שנתיים שלוש בצוהר מכות הרבצת למישהו זה לא אחרי התנהגות טובה אתה בחוץ תוך שנה ומשהו אבל פשע סינה יכול להיות 20 שנה אתה בתוך בצוהר הכי חמור שיש מי דנה בסוגיה? השופטת החסידית נתנה לו קנס של 15,000 דולר ושחררה אותו. זה לא פשע שנאה. פוחדת מה יגיד? אמרתי, נו, מה יש לכם עכשיו להגיד? פתאום כולם, תתביישי לך, מה זה, איזה מין יהודיה הזאת? ברגע שאתה עובד בשביל ממשל מושחת עם חוקים של גויים, אתה חייב לעשות מה שהם אומרים לך. לי יש חבר שופט. אני חיזקתי אותו, הוא נהיה שומר מצוות. הוא היה התובע הכללי של סן דיאגו. אתם יודעים איזה כוח זה? מדינה עם עשרות מיליוני אנשים. התובע הכללי של המדינה. אחר כך הוא נהיה שופט. בן אדם, איך אומרים, באמת מבריק, ועכשיו שהוא נהיה שומר שבת, והוא מסתובב עם כיפה וזה. פעם אחת הייתי בסן דיאגו, הוא לקח אותי למלון של הנשיאים של ארצות הברית. יש שם בסן דיאגו איזה אי קטן, אי קטנטן. שם יש מלון שכבר יותר מ-100 ומשהו שנה, כל נשיא באמריקה, עוד מהתקופות של העגלה וסוס של הקרקרות, היו באים לישון במלון הזה. אומר לי, אני רוצה לקחת אותך לאיזה כוס בירה קרה ולדבר איתך דברי תורה. אמרתי, יאללה, בוא נשאר. אני יושב איתו שם. אמרתי לו, תגיד, אתה לא פוחד מה יהיה הסוף שלך? אני אומר לו, אומר לי מה? אני אומר לו, כל יום אתה צריך לפסוק דברים, באים לך יהודים לבית משפט, אתה צריך לתת להם עונשים לפי חוקי המדינה, שהם סותרים את חוקי התורה. מה הוא אומר לי? אבל אם אני לא אתן להם את זה, מישהו אחר ייתן להם, במילא. זה לא אני, זה שופט אחר. זה כמו הערבים שמסיעים את המחבלים המתאבדים, עוזרים להם, מביאים אותם עד לדיסקוטק, ושם הם מתפוצצים, ואחרי שתופסים אותם, מה אתה רוצה ממני? אני רק נהג מונית. אם אני לא הייתי מסיע אותו, אחמד אחר היה מסיע אותו. אני לא השתתפתי בפיגוע, נכון או לא? ככה הם אומרים. ומה הממשלה? נותנים להם איזה 10 שנים מאסר, עד שהחבר'ה שלהם ממרץ באים לשחרר אותם. אבל נותנים להם, לא? אז... אני דיברתי איתו, איך אומרים, דברים רציניים. ואז הוא אמר לי, אתה לא מבין, יש בתפקיד הזה תסכול. לפעמים בא לי בן אדם שאני רוצה להכניס אותו לכל החיים למאסר. אבל אני מוגבל בחוק. החוק אומר עד 4 שנים. אני עכשיו נותן לו 4 שנים, ואני יודע שאני עוד אפקיע על זה, למה עוד 2.5 שנים הוא יצא והוא יחזור ל... בתוך המשפט, אומר לי, מתברר... שהוא עושה דברים לילדים, שהוא מרביץ לאישה שלו, שהוא ככה, ושהוא... אבל זה לא התביעה. התביעה היא על סעיף אחד, על זה לא תובעים אותו, זה רק מתברר במהלך העדויות, שיש לך פה את חלאת המין האנושי, זה יותר גרוע מנאצי. אם היה תלוי בי, הייתי סוגר אותו בכלוב עד יום מותו. מה אני יכול לעשות? אני נותן לו 4 שנים, זה המקסימום על העבירה הזאת. מי רוצה להיות שופט במקום כזה? חוץ מזה שלא לדבר, שאם עכשיו טעית ושלחת בן אדם למאסר עולם, וכבר היו מקרים כאלה שעכשיו עשו DNA והתברר שזה בכלל לא היה הם. כמו עמוס ברנס המסכן הזה. ישב כמה? 20 שנה? בסוף הודו, המדינה הודתה שהייתה טעות, נתנו לו איזה פיצוי, 1,000,000 שקל, לא יודע כמה. איך שהשתחרר, מת מסרטן. גמרו לו על החיים. הנה, עכשיו השופט שפסק עליו מאסר עולם. מי יודע מה יעלה בגורלו בעולם הבא. חוץ מזה צריכים להבין, רבותיי, אם אתה שופט באמת משפט חילוני, אתה לא יכול להרשיע אף אחד בדין, בגלל שכל העדים מחללי שבת. אי אפשר לקבל עדות של מחלל שבת לפי התורה. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, ועדות של גויים לא מתקבלת בבית דין. וגם עדות של נשים. למה לא מקבלים עדות של נשים? הרבנית, אשת האדמור, היא אישה צדיקה, נכון? היא ישרה,
היא כל החיים שלה הייתה חרדית, עוזרת, היא בחיים לא משקרת. היא באה והעידה עכשיו. למה אי אפשר לקבל את העדות שלה? למה אנשים לא מקבלים עדות שלהם בבית דין? מי יודע? רגש. הן ניתנות ללחץ. אפשר ללחוץ עליהם מהר. א', לחץ, ב', רגש. אבל הסיבה העיקרית היא כדי שהם לא יתבזו. כי הרי הם צריכים לעבור חקירה נגדית. ואחד הדרכים בחקירות נגדיות הוא להוריד את הקרדיט של העד. למצוא עליו דברים. עכשיו ימצאו עליה שהיא הרביצה לילד, שהיא לא מבשלת לבעלה, שהיא לא נאמנת. רוצים עכשיו להראות שהיא רשאית. העורכי דין מהצד השני יעשו את כל שביכולתם לחשוף עליה אינפורמציה שהיא לא כזו צדיקה. וזה בביזיון לבת ישראל. כשבחו לא רוצה שיהיה כזה דבר. לכן לא מקבלים עדות של נשים. דרך אגב, אני אשאל לכם שאלה. יש דין ביהדות, הודעת בעל דין כמאה עדים דמי. פירוש, מי שעכשיו תובעים אותו, אומרים לו, אתה חייב כך וכך כסף, הוא מודה, אני באמת חייב את הכסף הזה. זה כמו שמאה עדים העידו עליו. הודעה שלו היא עדיף על עדים. מה עדיף? שיבוא עדים, יגידו שהוא זה והוא מכחיש? אבל אם הוא בעצמו אומר, נכון, אני חייב את הכסף, נגמר הוויכוח, לא צריכים עדים בכלל. יש עדים עומדים בחוץ. לפני שהכניסו אותם, אומרים לו, אדוני, אתה מואשם שגנבת כך וכך, מפלוני. אומר, הוא צודק, נכון. אתה מודה? מודה. מתי? בתאריך כך וכך. איך? גנבתי, הלכתי לכספת, הוצאתי, גנבתי. נכון, הכל אמת. מכניסים עדים? לא. נגמר הדיון. טוב, תחתום פה, איך תשלם? תשלם בתשלומים, נגמר הדיון. לא צריך עדים. מה קורה אם מחפשים רוצח עכשיו? המשטרה מחפשת רוצח. ובא בן אדם לתחנת משטרה, רבותיי, אין לכם מה לתרוח, אני הרוצח. אני הרגתי אותו. מה? בוא, שים את הידיים אחרי הגב, שמים לו עזיקים, מכניסים אותו למעצר, מביאים אותו עכשיו לפני שופט. הוא עומד בפני השופט, השופט אומר לו, אתה יודע, אם תורשע בדין זה מאסר עולם. אתה מודה שרצחת את פלוני? אומר, כן, אני רצחתי אותו. מה הדין? לפי התורה. לא, רצח במזיד, לא בשוגג. חייבים שני עדים. אבל אמרנו הרי שהודעת בעל דין כמאה עדים דמי. בא בן אדם, אמר, אני חייב את הכסף. אומרים, הוא חייב, לא צריך עדים. ההודעה שלו זה כמו מאה עדים. בן אדם בא אומר, אני רצחתי. יותר טוב מזה? מה צריך עדים? אתה רצחת, תוציא אותו להורג. או היום בימינו ששמים בן אדם במאסר עולם, כן? מה צריכים יותר מזה? אומרת התורה, לא. הוא חף מפשע עד שלא תביא שני עדים כשרים שומרי שבת. יבואו שני חילונים להעיד עליו שהוא רצח, כלום. יבוא אחד שומר שבת ואחד חילוני, חלל שבת, כלום, אי אפשר לגעת בו. אסור לשמוע את העדות של השומר שבת, כי זה רק עד אחד. אבל יש שני שומרי שבת שמעידים, לוקחים אותם לשני חדרים לחוד, חוקרים אותם וכו'. מי יודע למה אסור לקבל עדות של מחלל שבת? כי על הנשמה שלו... מה, כל המחללי שבת שקרנים? כל המחללי שבת נוכלים? מה, אין חילונים ישרים? אני מעיד, מצאתי עשרות, אם לא מאות, אנשים ישרים. מילה זה מילה, עושים כבוד, יש להם דרך ארץ, הם לא ישקרו במשפט רצח, בוא נגיד ככה. התשובה היא... על הנשמה שלו הוא לא חס. בדיוק, יפה מאוד. התשובה היא, מי שלא אכפת לו מהנשמה של עצמו, מהחיים של עצמו, אי אפשר שהוא יקבע חיים של מישהו אחר. הרי מחלל שבת מות יומת. מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. על הנשמה שלו לא אכפת לו, הוא לא חס על נפשו. איך אתה מצפה שיחוס על נפשו של אדם אחר? לכן זה דין כללי. נכון שלכל כלל יש יוצא מן הכלל. למשל, אני הייתי בלוס אנג'לס בשבתון, בחור בן 36 לא עלינו, נפטר מן המחלה, עם ארבעה ילדים ואישה ישיר.
החליטו בלוס אנג'לס בוואלי לעשות שבת לעילוי נשמתו. הזמינו הרבה צעירים וצעירות, ואני הייתי הדרשן שם. ישבתי שם באיזה וילה גדולה עם המון בחורים ובחורות, נתתי להם כמעט כל השבת דרשה שם. הייתה שם בחורה אמריקאית יהודיה, חילונית. הרוב שם כבר התחילו לשמור שבת, הצעירים. אבל היא עדיין לא הייתה שומרת שבת. איך שהתחלתי לדבר, היא מיד אמרה לי, סליחה, למה חייבים לדבר על העונש? זה קצת מלחיץ. ישר בחמש דקות הראשונות. אי אפשר ללמד בדרך בלי להפחיד. השיטה הידועה. אז התחלתי לתת לה כל מיני דוגמאות, שהרי כל שעה בחיים שלה יש לה פחד וכו'. בסוף שאלתי אותה, את מפה? היא אומרת, לא. מה הביא אותך לפה? אני באתי לכבודו של הנפטר, לשמור שבת. אמרו שמי שיבוא וישמור שבת פה, זה יועיל לנשמתו. אז אני התנדבתי ובאתי. אז אני אמרתי לה, אני לא מבין אותך. את כזו בן אדם נחמד. באת ממקום רחוק, לבית שאת לא מכירה לישון בו. לשמור שבת, שזה בכלל לא הדבר שאת עושה. עבור בן אדם שאת בעצמך אומרת שאת אפילו לא יודעת מי הוא. רק סיפרו לך שהוא נפטר צעיר. איזה חסד. ומה עם הנשמה שלך? היא פחות משלו. למה על הנשמה שלו את מרחמת, אבל הנשמה שלך את לא מפחדת. בואי תראי מה יהיה הסוף שלך. מתוך זה חזרה בתשובה. הבנתם? היה לי מקרה דומה. לפני 21-22 שנה, חג סוכות חול המועד, אני יושב בסוכה, נהנה מהחיים, גמרא, פתאום טלפון. טלפון מבדונה שלי מטלפנת אליי. לא דיברתי איתה מאז שהייתי נער. מה נשמע? מה שלומך? תשמע, חברה שלי עומדת עכשיו לקנות כרטיס דחוף, להגיע לניו יורק, והיא לא מכירה שם אף אחד. אתה היחיד שאני מכירה בניו יורק. אתה יכול להדריך אותה, לעזור לה? מה קרה? בן דוד שלה, תימני אחד, שהיה נשוי לגויה, מת, צעיר. והגויה רוצה לקבור אותו בבית קברות נוצרי. והיא שמעה ככה, הבחורה הזאת, חילונית. בחורה חילונית. היא החליטה לבוא מהר במטוס לאמריקה ולהביא אותו לקבורה בקבר ישראל. תראו איזה דבר. אתה יכול לעזור לה? אתה מסתם המכיר שם, חברת קדישה וזה. כן, כן, ננסה לעזור לה. באמת היא הגיעה. בינתיים התקשרתי לחברת קדישה. כמה יעלה לקבור אותו? $4,000, ועוד המכונית והנהג וזה, יש להם קברים לאנשים כאלה. אבל יש עוד נקודה, כסף זה עניין אחד. ואת הכסף גם לא צריכים לשלם להם ביום אחד, אפשר לשלם להם את זה בכמה תשלומים, אין בעיה. אבל מה הבעיה? צריכים עכשיו לארגן לו לוויה. אין לו ילדים, אין לו כלום. היה נשוי עם גויה, וצריכים עניין. עכשיו הישיבה, חול המועד, אין ישיבה. כל אחד נסע, נוסעים, אנשים, טיולים, חוזרים. אולי יהיה נס. אני אתקשר לישיבה, אלה שישנים בישיבה, רווקים. מעניינים, כמה חבר'ה יש בישיבה? בודק וזה. וואלה, היה אני ועוד 9. ארגנו 2 מכוניות, נסענו 2.5 שעות לבית קברות, זה בסוף של לונג איילנד. איפה מונסי, איפה הנטינגטון, נסיעה כמעט 3 שעות. היה קור כלבים. בסוכות, עדיין בניו יורק קר. יש שנים שקר מאוד, יש שנים שקריר, לפעמים יוצא ימים יפים, אבל עדיין קר. נסענו לשם, ירדנו, המקום ענק, פתוח, בית קברות, אין בניינים, אין כלום, רוחות רצח, כמו סכין בפנים. שם הכרתי את הבחורה הזאת, הרעים שלי לא ראיתי אותה, זה רק היה שיחת טלפון. ראיתי בחורה כזאת גבוהה חילונית, אני שם עם הבחורי ישיבה, מחכים למכונית של חברת קדישה שתגיע עם הגופה, לעשות לו לוויה, לתימני הזה. 4 הגענו,
6:30 הוא רק הגיע. משמיים עקבו אותו. למה? כדי שאני אדבר עם הבחורה הזאת, יעשה לה סמינר. שעתיים וחצי דיברתי איתה, היא נשארה עם פעורת פה. לא סתם זיכו אותך לבוא עד לפה, עשית דבר גדול, הצלת הנשמה של הבן אדם הזה. וואלה, מה זה? הכנסתי אותה למדרשייה לבנות בברוקלין. התחתנה עם חסיד בלס. מרוב שהיא נהייתה דתייה אדוקה, חסיד בלס התחתן איתה. תראה מה זה, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. היא עשתה חסד לתימני הבן דוד הזה שלה שחיים גויה, עוד שנייה כבר היה בקבר בין נוצרים שם. הלכה, גם לא עלה, זה גם עולה כסף, אתה לא יודע למה לצפות, מאיפה אני יודעת? עכשיו אני אגיע לשם, לא יודעת מה זה חברת קדישה, איפה יקברו אותו, כלום, אבל אני קודם כל הולכת למנוע שלא יקברו אותו עם הנוצרים. יש מעשה שהיה, עכשיו כולכם עומדים פה להתעלף. להתעלף אבל, אבל אתם חייבים להחזיק חזק את הכיסאות, למה כזה דבר לא שמעתם וכנראה גם לא תשמעו מעולם. יש איזה חסיד מברוקלין, החליט לנסוע לאולבני לביזנס. שם זה הממשל מוציא כל מיני אשרות לעסקים, נוסעים לשם. זה נסיעה 5-6 שעות מברוקלין. זה כבר לכיוון קנדה, זה רחוק, זה כל הדרך בערים של ניו יורק. החסיד נסע לשם, היה לו שם סידורים, נהיה כבר שעת ערב מוקדמת. עכשיו הוא צריך לחזור לברוקלין. יש לו מיניוון כזאת, כמו כל החסידים, יש להם בלי עין הרע משפחות גדולות, אז יש להם מכוניות גדולות. הוא נוסע חזרה לכיוון ברוקלין, יש גם תנועה גם, שעות הערב. כבר הרגיש שהוא מתנמנם. באמצע הדרך אמר, אני לא אגיע עד לברוקלין, אני נרדם. בוא, אני אשן פה באיזה מוטל, בבוקר אני אקום מוקדם, אסע לברוקלין, אתפלל כבר בתפילה שם. יצא מהכביש, מחפש מלון. פתאום רואה איזה מקום שנראה כמו מוטל. היה שם גם איזה שלט, טוב. הוא נכנס שם, יושב שם איזה ספניש אחד, אומר לו, קומוסטן, סניור, כן, טוב, שם. הוא אומר, שמע, אני צריך חדר לכמה שעות, אני מאוד עייף, יש לך חדרים? הספניש אומר לו, אדוני, פה זה בית סקנים, זה לא מלון. גרים פה סקנים, בחדרים. אומר לו, שמע, אין לי עכשיו כוח לחפש פה מלון. עכשיו טוב, אני נצמות לי העיניים. תן לי חדר, אל תפחד, אני אתן לך, איך אומרים, אני אדאג לך. הוא אומר לו, שמע, בשבע בבוקר בא המנג'ר פה. אם הוא ישמע שנתתי לך פה חדר, יפטרו אותי. אני מוכן לתת לך חדר בתנאי שאתה מתחייב בשש לצאת. אומר לו, כן, גם ככה אני צריך לצאת, אני צריך להגיע לתפילה בברוקלין. אומר לו, הנה, זה המפתחות של החדר, נתן לו כסף, עולה לחדר, נכנס. אומר לו, הספניש, אומר לו, הגוי, למזלך התפנה פה חדר. אחד שנפטר, העברנו את הגופה שלו למקרר, ומחר יש את הלוויה שלו. אז יש חדר פנוי. ייקח לך סדינים, ייקח לך זה. הוא נכנס לחדר, רואה על המיטה שם של בן אדם יהודי. אדלר, מילר, משהו כזה, לא יודע. הוא יורד חזרה, אומר לו, אדוני, הבן אדם הזה שמת, הוא היה יהודי? אומר לו, מאיפה אני יודע? אומר לו, אמרת שעושים לו לוויה מחר, איפה קוברים אותו? מראה לו מהחלון, מאחורה יש בית קברות. אומר לו, פה. הוא רואה מלא צלבים, פסלים. אומר, שם קוברים אותו? אומר, כן. אומר לו, אבל הוא יהודי. אומר לו, מה אתה עכשיו עושה לי בעיות? נתתי לך מיטה יהודי עכשיו. אומר לו, אדוני, אתם לא יכולים לקבור אותו שם. חייבים לקבור אותו בבית קברות של יהודים. אומר לו, מה אתה סיבכת אותי עכשיו? אתה קרוב משפחה שלו? לא, אז מה אכפת לך ממנו? אני לא מבין, הוא שואל אותו. אומר לו, אני אקח את הגופה שלו. תן לי אותו. אומר, אני לא יכול, מה? יש לו לוויה בבוקר. אומר, אתה רוצה לכתוב שאתה קרוב משפחה וזה בסדר. הוא מתקשר למנג'ר, בא מישהו קרוב משפחה של היהודי הזה, רוצה לקחת אותו. הוא מיד הגיע, מה קורה פה? אומר לו, זה קרוב.
קרוב משפחה, אני לוקח אותו, באתי מברוקלין. תחתום פה, תחתום פה, חתימות, זה טוב. תראה את התעודת זהות שלך, מצלמים, הכל. הכניס אותו עם הגופה שלו במיניוון. עכשיו הוא נוסע לכיוון ברוקלין, הוא כבר התעורר. שכח מהלישון. התעורר עכשיו, אנדרנלין. שעת לילה מאוחרת, הוא בדרך לברוקלין. אתם יודעים, החסידים הם כמו רשת. חבר מכיר חבר. כולם מכירים את כולם. היי, מנדל, זיז, יואל, יוילי. טק, תוך כמה דקות הגיעו לממונה של חברת קדישה. בברוקלין. הוא מתלבן לו, אומר לו, תגיד, יש לי פה עכשיו, הוא מספר לו את המקרה, ואין לי, אני לא יודע איפה לקבור אותו, מה? אין לו קרובים, אין לו כלום. מה נעשה, אומר לו? אומר לו, הבן אדם של החברת קדישה, אל תדאג, תהיה רגוע. לפני מעל 20 שנה איזה מישהו תרם לי חלקה עם כמה קברים, אמר לי, אם פעם יהיה מישהו שאין לו ילדים ואין מי שידאג לו ויקבור אותו, תקבור אותו שם. אני אסדר את העניינים, תגיע בבוקר נעשה לו לוויה, אל תדאג. הביא אותו לאיזה מקום שהוא אמר לו, עושים לגופה טהרה, הכל. בבוקר בא המנהל חברת קדישה הזה שדיבר איתו בטלפון, מסתכל על הזקן הזה שם, התעלף. הרימים אותו, מה קרה? נראה, אני לא יכול להאמין כזה דבר. מה קרה? אני לא יכול להאמין, לא יכול, לא יכול להיות, לא יכול להיות. מה? זה הזקן שתרם לי לפני מעל 20 שנה 18 קברים. איך השם גלגל שהוא יקבר איפה שהוא תרם. הוא אמר לו, תגיד, מי שאין לו ילדים, מה עושים איתו? אולי אין לו ילדים. אנחנו מביאים כספים, מתורמים ועושים לו קבר. זה לא כמו פה, פה המדינה נותנת, פה זה מסודר, כן. זה מה שאמרת, שאי אפשר להפסיד ולעשות את זה. אי אפשר להפסיד לעולם, לעולם. אי אפשר להפסיד לעולם. טוב, הזמן כבר לא התחלש. מילה עוד לא אמרתי בפרשה. זה רק ההקדמה. זה אפילו לא הקדמה, אני אפילו את ההקדמה לא סיימתי. רגע, הרב, רק לגבי מה שדיברת, שעד אחד כמאה עדים לאמן. עוד לא סיימנו, רגע. זה לגבי דיני ממונות, כאילו? טוב, פרשה מחר כבר. נסיים רק את העניין הזה, ואם יש לכם שאלות, נענה עליהם בשמחה ונסיים. יש לנו נסיעה לדרום עוד עדיין. טוב, שמעו טוב. מה ההבדל בין אחד שבא אומר רצחתי, לבין אחד שאומר גנבתי? כל דיני ממונות שבן אדם בא ואומר אני חייב, נגמר הדין. הודעת בעל דין כמאה עדים דמי. אם בן אדם בא אומר אני הרוצח, לא שומעים לו, צריכים שני עדים. למה? התשובה, שימו לב, תראו מה זה גאוניות יש בתורה. לכאורה היינו אומרים, זה צריך להיות אותו דין. בן אדם מודה. יש כמה סיבות. סיבה אחת, לפעמים אנשים בדיכאון עמוק, רוצים למות, רק אין להם אומץ להתאבד. מה אומרים? אני הרוצח. הוציאו אותי להורג, אני הרוצח. לפעמים בן אדם מרגיש איסורי מצפון קשים על העבירות שלו. ויש לו מתוכו יצר הרע, מגיע לי למות. קופץ על המציאה. אני הרוצח. תנו לי את מה שמגיע לי. אבל אלה לא שני הסיבות העיקריות. הסיבה העיקרית ביותר היא, יש הרבה פעמים שהרוצח האמיתי בא אליך, אומר לך, תשמע טוב, חביבי, אתה לוקח על עצמך את האשמה. ואני אדאג לך ולילדים שלך ולמשפחה שלך, בכלא אנחנו, המאפיה, שולטים, ידאגו לך, יהיה לך פלאפון, יהיה לך מחשב, יהיה לך הכל. תאכל אוכל טוב, אשתך תקבל $2 מיליון, הילדים שלך כולם ילכו לאוניברסיטה על חשבוננו, $10 מיליון אנחנו נשים עליך. ואתה תגיד שאתה רצחת. ואם לא תגיד, נרצח אותך ואת כל המשפחה שלך. מה הוא יכול לעשות? אם היו עושים לך כזה דבר, היית יכול, היה לך ברירה? אז הוא בא ואומר, אני הרוצח. יש איזה קוד, דרך אגב. קוד בעולם העברייני, זה נקרא קוף. קוף? זה נקרא קוף. כן? כן, אז עכשיו. לכן, התורה אומרת, הוא אומר, אני רצחתי, לא נכון אדוני, לך הביתה.
מה, אני אומר לכם, אני הרוצח. לא, לא מאמינים לך. אין שני עדים. מה שכן, בעקבות זה שהוא אומר, אני הרוצח, אפשר לשים עליו מעקבים, לבדוק, היום שיש כבר טלפונים ומצלמות, אז אפשר באמת אולי לתפוס, ואז לראות שבאמת זה נכון. אבל היום, דרך אגב, אתם יודעים, משטרת ישראל, כל בן אדם שעשה עבירה, לוקחים אותו למקום העבירה, לשחזר את הפשע. למה? הוא מודה, מה אתה חושב צריך לשחזר? כי בשחזור רואים אם הוא אמיתי או לא. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני שדעתי. בוא, בוא, בוא לאזור השוד ותגיד לנו איך נכנסת. מאיזה חלון נכנסת? עכשיו הם יודעים איזה חלון נשבר, אבל הוא לא יודע. נכנסתי מפה, מהחלון הזה, שקרן, זה בכלל היה מהצד השני. למה אתה משקר? טוב, חיימו עליי וזה. הוא צריך שחזר. בזכות מי במדינה משחזרים את הפשעים? בזכות הרב שלמה הופמן. הוא היה גדול הפסיכולוגים פה, חרדי, תלמיד חכם. היה פסיכולוג שעובד עם הסטייפלר וכל גדולי ישראל. הוא בא פעם לשופט חילוני בבית משפט, הוא היה נותן את החוות דעת אם לשחרר אסירים על התנהגות טובה או לא, בוועדה. המילה שלו הכריע. אם הופמן אומר לשחרר, משחררים. שופטים עשו לו כבוד מלכים, ידעו שהוא בן אדם גדול. אז ההופמן הזה אמר לשופט, שמע, אני אומר לך שהבן אדם הזה שאומר שהוא הגנב, הוא לא הגנב. אומר לו למה? הוא אומר, הוא יש לו איסורי מצפון על עבירות אחרות שהוא עשה, והוא רוצה להניש את עצמו. אם תיקחו אותו לאזור השוד, תראו שאין לו שום ידע מה הלך שם. השופט היה סקרן, ועוד לא היה חוק, הוא לא היה צריך, הוא יכול היה להרשיע אותו. אבל השופט היה כל כך סקרן לראות אם הופמן צודק, אמר לשוטרים, קחו אותו לשם ותקליטו הכל. תוך שתי דקות הבינו שזה לא הוא. ומאז שינו את החוק במדינה. צריכים לעשות שחזור של הפשע. כמו עם זדורוב, שבכלל הוא עשה ככה והוא עלה ככה. עכשיו תשמעו טוב. אני מסיים ממש דקה אחרונה, ואני אתן לכם זמן לשאלות אם יש לכם. יש איזה מרוקאי אחד, שעלה עם עליית נוער ממרוקו, לפני הרבה שנים זה היה, אולי 30 שנה, לארץ, היה בן 16 שהביאו אותו ממרוקו, ההורים שלו נשארו במרוקו, המשפחה. אבא שלו היה איזה צדיק מרוקאי דתי, ואימא שלו, הוא הביא אותו בתור נער דתי לפה לארץ, עשה עלייה. אבל מה נעשה שילד, בזמן שההורים שלו לא לידו, לפעמים פורק עול, וגם לא היה לו משפחה וכלום, לאט לאט ידרדר לפשע ונהיה שודד. התחיל לשדוד. נכנס בצוהר, יוצא, נכנס, יוצא. אחרי כמה פעמים אמרו להופמן, הופמן, תבדוק את המרוקאי הזה, מה הסיפור שלו? הנה מגיעה עוד מעט התנהגות טובה. אבל אי אפשר כבר כל פעם לשחרר אותו על התנהגות טובה, הוא חוזר לפשע. לך דבר איתו, תראה מה קורה. בא אליו הופמן, אומר לו, תשמע, אתה עושה ממני צחוק, אם אני אכתוב המלצה לשחרר אותך, עוד פעם תלך תגנוב, אתה הורס לי את השם. אני מוכן לעשות את זה, בתנאי שאתה לוחץ לי יד ונשבע לי שאתה לא שודד יותר. אומר לו המרוקאי, אל תקריב את עצמך בשבילי. לא מבטיח כלום, תשאיר אותי בכלא. לא מגיע להשתחרר. פעם פישלתי, פעמיים, אל תיפול בפח שלי פעם שלישית. הופמן אומר לו, אתה לא רוצה להשתחרר? אומר לו, מה זה יעזור? אני אחזור לפשע. זה לא פייר, לא מגיע להשתחרר, תשאיר אותי בכלא. אז הופמן התחיל לתת לו חיזוק, תשמע, אסור להתייאש וזה, מה יש, תחזור בתשובה. ויכוחים, ויכוחים, תחזור בתשובה, מספיק עם הגזל. אז הוא אומר לו, תגיד, איפה המשפחה שלך? הוא אומר, כולם במרוקו. אתה לא בקשר עם המשפחה שלך? הוא אומר, אבא שלי שלח לי הרבה מכתבים, אבל אני לא קורא את המכתבים. הוא אומר לו, למה אתה לא קורא את המכתבים? הוא אומר, אני לא ראוי לפתוח את המכתבים של אבא שלי. בן אדם עלוב כמוני, אין לי זכות לקרוא מכתבים של האבא הצדיק שלי ממרוקו. כל המכתבים פה בארונית, לא פתחתי אחד מהם, מאז שהתחלתי להיכנס לבתי סוהר וירדתי מהדת. אחרי שהופמן דיבר איתו ודיבר איתו ודיבר איתו,
בסוף הוא הסכים. אמר לו, אני שם עליך, אני בוטח בך שתחזור בתשובה, תפסיק לגנוב. איך שהמרוקאי, הבחור הזה, הסכים ולחץ לו את היד, הוא רץ לארון, פתח את הארוניות, מהר פתח את כל המכתבים. אז הופמן אומר, תראה מה זה האנשה עצמית. בן אדם מרגיש רע בפנים, אני כזה שפל, אני כזה זבל, אני כזה הייתי ככה ונהייתי ככה ואבא שלי ככה ותראה איך אני. אז הוא מחפש מהתת מודע איך להעניש את עצמו. בגלל זה הרבה מהעבריינים הכי גדולים נותנים טונות של כסף, צדקות, גם לרבנים, לישיבות, מה זה סכומים. למה? כי הם לא יכולים לחיות עם עצמם. הורידו מישהו, השאירו ילדים יתומים. לפעמים הם הורגים מישהו ואחר כך הולכים עוזרים לילדים שלו, יעני חסד. לא אומרים לו, אנחנו הרגנו את אבא שלך. כי אפילו להם יש איסורי מצפון. אני הייתי כמה פעמים בכלא, גם עכשיו הזמין, אני אורח כבוד, יש מקום אחד מתים עליי. אין אחד שם נגדי. כל מקום שאני הולך תמיד יש איזה שמאלני, איזה שונא דת, קופץ בראש. אבל כשאני בא לכלא, אורח כבוד. אפילו הסוהרים אוהבים אותי, השוטרים, זה למה. כמה שיותר חוזרים בתשובה שם, יש להם פחות עבודה. שחקים שם שש בש, אין להם בעיות, אין דקירות, אין מכות, אין... כולם שם לומדים, גמרא וזה. אז אני באתי לכלא, באו לי אנשים, דיברו איתי שם. אחד 37 שנים, אחד 26 שנה. הרבה אנשים, ביום שהוא יצא מהכלא, הוא יהיה כבר בן 50, 60. יש שם שלושה, בפעם האחרונה שהיינו שם, אומרים לי, אתה לא מאמין. יש להם עכשיו ועדה ללכת להשתחרר על התנהגות טובה, הם לא רוצים. אמרו, לא רוצים להשתחרר, רוצים להישאר פה. רוצים ללמוד גמרא. זה אגף תורני, לומדים שם כל היום, יש שם ספרים כמו ישיבה. לא רוצים לחזור לחילוניות, לצאת לחופשי. אנחנו ניפול מהדת. לא רוצים לגשת לוועדה. תראו מה זה כוח התורה. כוח התורה. תשאיר אותי בכלא. דרך אגב, הרבה מגדולי ישראל היו בכלא. בן איש חי היה 30 יום בכלא, הוא חתם על הערבות לאחים שלו. והם פשטו רגל. שמו אותו בבית סוהר. בן איש חי הקדוש. הבגדדים שמו אותו בכלא. הוא אומר שזה היה החודש הכי יפה בחייו. גאון מווילנה היה בכלא, הרבי מלובביץ' הראשון היה בכלא, המהר"ם מרוטנבורג, יוסף הצדיק, גדולי כל הדורות היו בכלא. כלא השם מחליט. יש רוצחים מסתובבים חופשי, רצחו 60 איש, חופשי מסתובבים, חליפה ועניבה. יש שופטי בית משפט, שודדים הכי גדולים, כל אחד 20 דירות, 30 דירות, מה אין להם? מסתובבים חופשי, עוד מנשקים להם את היד ומשתחררים להם. יש אנשים לא גנבו כלום, לא רצחו, לא כלום, קבלים שנים בכלא. ככה שהם רוצה. לפעמים הכלא מאיר את האדם. מראה לך מה זה החיים. מוריד לך את הגאווה. יש בזה חשבונות, זה לא פשוט. חוץ מזה כלא זה כמו גלות. במקום ללכת לגיהנום, נותנים לך איזה שנה פה מאסר. מורידים אותך לקרקע. עכשיו אתה יוצא, פתאום נהיית בן אדם קצת אחרת, כבר אין לך את הגאווה של פעם, כבר אתה כל הזמן מסתכל מה אומרים עליי. הורידו לך את הבוז. יש שאלות לפני שמסיימים? רציתי לשאול שאלה הרבה. כן. אתה מדבר הרבה על השקפות. והשאלה אם יש אנשים, נגיד, שחוזרים בתשובה, הם יכולים להביא את השקפות או להגיד, להמליץ על ספרים שהם מחזקים מאוד. כאילו, זאת אומרת, אם חייבים... אתה יכול... ספרים של השקפות, חייבים. למשל, יש ספר טוב מאוד, זיכרון הדסה, חוכמה ומוסר, של חכם בן ציון אבא שאול. כל בעל תשובה וכל חרדי מלידה חייב לדעת הספר הזה טוב, טוב, טוב. מדבר על כל הנושאים של החיים. שם אתה רואה השקפה אמיתית של התורה. יש את כל ספריו של הרב אביגדור מילר. צריך לברר איזה מהם מתורגמים לעברית, כי הוא חי באמריקה. הוא... הכי, הכי, הכי מומחה שאני אי פעם ראיתי בהשקפה יהודית, תורנית, בדיוק כמו שהשם רוצה. הוא משהו מיוחד. מי שיקרא את הספרים שלו יהיה בעצמו צדיק גדול. כי אי אפשר אחרת, כי אין סטייה קטנה מהאמת אצלו.
מרוב שהוא היה גדול והישרות שלו היא מדהימה. הוא דיבר בכל הנושאים, בלי פחד, בלי חנופה, לא היה אכפת לו מה יגידו, מי יבוא, מי לא יבוא. זה נדיר למצוא כאלה אנשים. יש את הרב שמשון פינקוס, זצ"ל, גם כן הספרים שלו זה בית ספר להשקפה. יש הרבה גדולי עולם, אבל הם היו יותר מומחים בהלכה, בגמרא. זה קצת קשה למצוא אצלם השקפה, כן? אני מדבר איתך על אלה שממש מומחים בהשקפה. מי שיקרא את הספרים האלה, אז יהיה לו השקפה תורנית, אמיתית. יבין מה זה צבא, יבין מה זה משפט חילוני, יבין את הכל. יבין מה קורה שעכשיו מזמינים אותך לחתונה מעורבת, וככה, ומילואים, ויום השואה, ויום העצמאות, ויום הזיכרון, ווידוי, והלל, כל הוויכוחים שיש היום פה, הכל שם. פעם אחת לתמיד אתה רואה בדיוק מה הדעת תורה האמיתית. זה מתאים גם לחילונים כאילו שאיפשהו קצת מתחזקים, יכולים לראות? תראה, חילוני לא יכול להבין מה שחרדי מבין. שתפו אותו בכל כך הרבה שטויות. הרבה פעמים חילונים אומרים לי, אבא שלי לא מרשה שאני אבוא לשיעורים שלך יותר. אני אומר לו, למה? הוא אומר שאתה שוטף לי את המוח. אז אני אומר לו, תגיד לאבא שלך ישר כוח, הוא צודק. יש לי הרבה עבודה עד שאני אצליח לשטוף לך את המוח מכל התינופת שהוא הכניס לך שם. תגיד לו, ישר כוח, יש לי עוד הרבה עבודה, בינתיים רק 2% רק ניקיתי. יש עוד הרבה עבודה. כן, זו האמת. מה רע בשטיפת מוח? אם המוח שלך מלא בצואה ובתינופת, צריכים לשטוף אותו, מה אתה רוצה? שטיפת מוח. מה זה שטיפת מוח? עפסו את זה כאילו זה ביטוי רע. יש מוחות שצריכים לנקות אותם, לתאר אותם. מלאים ברשע, בגזל, בניאוף, בתואבה. צריכים לנקות את המוחות האלה. יש היום גדולים, רבנים גדולים, שהיה להם מוח מעוות ומתונף. בזמן שהיו חילונים. הם בעצמם מודים. ותראה מה הם נהיו. אני מכיר אישית כאלה. זכיתי חלק ממחזיר בתשובה לפני מעל 20 שנה. תראה איזה ספרים הם כותבים היום. קובלים, כל היום לימוד. חלק מהם עוד נשאר להם שרירים מהימים של הבלוף. גופות. אומר, תראה מה זה, זה דיין בבית דין ויש לו גופה של המר עולם עדיין. הבנתם? יש עוד שאלות, כן. אני רוצה להגיד שמה שדיברת לגבי המרוקאי, כן. הבנתי שם משהו, עכשיו נפל לי הסימון. זה סימון, סימון של פעם. הסימון עם החור. זה משהו שאין היום. ולפי דעתי, החבר'ה האלה, שהוא כל כך, היה לו יראת כבוד כל כך עמוקה לאבא שלו, שהוא לא יכול אפילו לפתוח את המכתבים, כי הוא הרגיש שהוא מטמא אותם רק שהוא נוגע בהם. בדיוק, ממש ככה. והיום זה לא קורה, ואני חושב שזה, ככה זה נראה לי, זה איזה מין נקודת חיבור בין כל ה-3,300 שנה האלה, לבין היום, שאנחנו, אין לנו את זה, אנחנו רחוקים. וזה דבר מדהים. נאמר בגמרא שלפני ביאת משיח, פני הדור יהיה כפני הכלב, עזות פנים, חוצפה תסגה, בן קם באביב, קלה בחמתה, כל הדברים האלה התקיימו בנו לצערנו הרב. עכשיו רק נשאר לנסות להציל כמה שיותר נשמות לפני שילכו לדיראון עולם, לאיבדון חס וחלילה. אני רוצה רק להזכיר לכם, אין לי הרבה ספרים פה, יש פה סך הכל 37 ספרים שלי פה למחירה. איפה תעמי? היא כבר בחוץ עם הדוכן. הספרים האלה, אני מבטיח לכם, הנה מול המצלמה, מתחייב לכם, לא תשיגו ספר שתיתן אותו לחילוני שישפיע עליו יותר מזה. אין. יש בו הכל מתומצת לספר אחד. זה חומר שם, הוא לא משאיר לך ברירה, אתה לא יכול להישאר יותר חילוני אחרי שאתה קורא אותו. וגם מי שכבר שומר מצוות, זה הספר הזה יכוון אותו ויעלה אותו מעלה. כדאי לקנות מכספי מעשר ולחלק אותו, מי שרוצה נכתוב לו הקדשה בשמחה, לפני שאני נוסע, הזדמנות, אין אותו בחנויות, זו הזדמנות בלתי חוזרת, עכשיו פה בנצרת אלית, וזה האחרונים שנשארו, עכשיו צריכים לעשות הזמנה חדשה של כמה אלפים, 37 האחרונים נשארו עכשיו, ולכן הבחור שבדרך כלל מוכר אותם, הוא נתן אותם לתמי, שהיא תעשה טובה, כי הוא לא רצה לבוא עד לכאן,
בשביל רק 37 ספרים, כל הקודם זוכה. תקנו כמויות, לא אחד שניים, תקנו לכל מי שאתה מכיר, לאח שלך, לבוס שלך, לפועל שלך, לדוד שלך, לשכן. אני מתחייב לכם, מי שיקרא את הספר הזה, אתה תראה עוד שבועיים, שלוש, הוא לא אותו בן אדם. תראו בעצמכם, זה כבר קרה לאלפי אנשים ברוך השם, אין שום סיבה שמי שיקרא אותו פה, זה יהיה אחרת. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נגיד קדיש, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.